אני מתאר לעצמי את אברוס ואת רגנר מתעוררים כזה עם חצי ה... לא יודע, כובע קסדה, whatever, שמיכה מקומצ'צ'ת עושה להם סימנים על הפרצוף, ואולי שיר נרדמה על הכיסא. האמת שאני לפחות רציתי להציע שנשען בבור כולנו, למרות שאנחנו במגניפיסנט מנשן, מאז שראיתי את הדרקון שרודף אחרי שיר. כן, אני די בטוח שאמרנו ששיר לא יכולה להירדם מחוץ לבור, אז היא לא יכולה להירדם על הכיסא. כן, ורגנר הצטרף לשם. אתה מספר לי משהו חדש, ערן. אוקיי, אז כנראה באמת כזה... שיר תשים לב באיזשהו שלב שכדאי לך לישון, ותלך לקחת את הבור מאברוס, אני מניח? שיר ורגנר... הבור יהיה אצל שיר במגניפיסנט מנשן, אין שום סיבה שאברוס כן, שם איזה, זה המיטה שלה שם. כן, אברוס, אני הולך לישון גם בבור, אם אתה רוצה להצטרף אליהם שם, אני מזכיר לך שיש דיין דרקון סיוט שרודף אחרי שיר. כן, אני אצטרף אליכם אחר כך, אני רק רוצה לסיים כמה דברים פה, אז אולי אחרי זה יהיה... אוקיי, בסדר גמור, ורגנר גם יורד לבור וישן. נצטרף 4 שעות אחרי זה. It's a new day, it's a new life, something, מה קורה? אוקיי. אז מה אנחנו עושים עכשיו? בואו נקבע תוכניות. אנחנו עכשיו צריכים לחזור לדרקונית, אני מניח, אחרת זה פשוט תתפוס אותה, תתפוס אותנו בזמן שלה, שזה לא טוב. כן. או שהיא תלך. בואו נלך חזרה למעלה. אוקיי. רגע, מה התוכנית שלנו להתמודד עם הבולשיט היצור הזה? נו, ברח לי השם. קוסם? יש לך יכולת לראות יצורים בלתי נראים? ואז להפציץ אותו? הבה נבדוק. אינביזביליטי אחד פשוט על אברוס או על רגנר. שאלה אם אברוס כתב את הלחש הזה, או אם יהיה לו זמן לכתוב את הלחש הזה. ואגיד לך, רגע, למה אתה לוקח לחוץ? היית רואה בלתי נראה או לא? אני אפילו לא זוכר איך הלחש הזה כתוב בגרסה, אז בואו נבדוק. כן, אני צריך לבדוק. אוקיי, אני מזכיר לכם, קונג'ר סלסטיאל קאסטינג טיים 1 מינט, ואז הוא מחזיק לשעה. והשני זה בפחות מזה, זה בשניות, כאילו. אוקיי, סבבה. אז זה מחזיק שעה, אינביזיביליטי, לבל 2 על עצמך. על עצמך אמרת? כן, אינביזיביליטי. הטלת את זה על עצמך? לא, אני לא יכול להטיל את זה. אז הטלת את זה על עצמי. הטלתי את זה על רגנר, כן. אוקיי, יופי. בוא נראה, טרוסינג, אני מניח שאין לך... עברית קשה שפה. טרוסינג לחש רמה 6, אם אתה בא לך להשתמש בו, גם יכול לעבוד. כן, לא, אני לא הולך לבזבז לחש רמה 5, אבל תודה על ה-Sinvisibility. אוקיי. אברוס בודק אם יש לו את הלחש. אפשר פשוט לפגוע בו עם פיירי פייר. כן? אם יש למישהו. ברמה עקרונית כן. זה רמה 2, נכון? כן, זה רמה 2. שניהם רמה 2, האמת. גם פיירי פייר וגם אינביזיביליטי. פיירי פייר זה 1, לא? זה 1? יכול להיות. טוב, בכל מקרה, שיר יכולה לשים על עצמה דארקנס כדי ש... כי אז היא יכולה לראות דרך הדארקנס של עצמה בשביל הקרב. ואז הוא לא יכול לתקוף אותה ביתרון. אבל זה עוזר רק לה. רגנר גם יכול לראות דרך הדארקנס. והפלנר אליי זה הקאסטינג טיים שלו זה 10 דקות. כן. ואז צריך להגיד לכמה זמן הוא מחזיק גם. אז אם אנחנו רוצים את שניהם, אנחנו צריכים... אני לא חושב שאנחנו באמת צריכים פלנר אליי עכשיו. לא? להילחם בדרקונית? לא נראה לי, אם אתה ואברוס יכולים להתמודד לבד עם המעצבן הקטן שלה, אנחנו בסדר גמור. אולי משהו נגד פחד אם יש לך, שהוא לא הירו פיסט שחר. משהו נגד פחד שהוא לא הירו פיסט. כן. אתה תגיד אם יש לך. אוקיי. באמת אני בודק אם יש לנו פורשנס אוף הירואיזם. לא חושב שיש דבר כזה. יש דבר כזה, הבעיה היחידה זה שהם נגמרים ברגע.
לא, לא השיקוי, הלחש שאתה מדבר עליו, אני לא יודע על מה. הרואיזם. הבעיה היחידה עם הרואיזם שהוא נגמר כשנגמר לך 10 או 5 hit points שהוא מביא. שזה לא עוזר בקרב נגד דרקונית. שזה... על זה הבאסה בלחש הזה. כן, הרואיזם. אני לא רואה את הלחש הזה. זה לחש של קלריקים. For one hour, you gain 10 אין לי את האפשרות בכלל. Last for one hour. For the same duration, you're under the effects of the bless spell. אני לא רואה את הלחש הזה באפשרות שלי. אלא אם כן ידספלו את זה, זה נשאר. אה לא, רגע, הלחש הרואיזם הוא שונה. לא, אבל השיקוי, הפורשן... כן, הפורשן עובד אחרת מהספל, זה מוזר. כן, הפורשן עובד היום, הוא נגמר כשנגמר הטמפורי איץ פוינט. לא, הוא לא. לא, הוא לא? לא, הוא לא. for the same duration, חשבתי duration כל עוד אתה מחזיק את הטמפורי איץ פוינט, אני קורא את זה. for the same duration of having the hit points. זה לשתות שיקוי הירואיזם, זה באמת אחד הדברים הכי יעילים שאתם יכולים לעשות, כי זה נותן לך בלס לשעה, בלי קונצנטריישן. זה השיקוי, כן. ההרואיזם זה לא של קלריק. ההרואיזם? אתה בטוח? אני מסתכל עליו עכשיו. זה רק פלדין? ברד פלדין, אורדר דומיין, פיס דומיין, אוס אוף גלורי ובטל סמית. למה אתה לא אורדר דומיין, אה? Because I don't like order. I'm a chaos incognito. Chaos incarnate. ואין אותו גם בספר לחשים. אין לך אותו בשום אין scene visibility בספר? אף אחד מהספר לחשים לא הטלנו scene visibility. יש לי detect fot 15 פעם, אבל לא scene visibility. למה כל אף אחד לא החליט שהוא רוצה לראות invisibility? אני לא יודע. האנשים הכי פופולריים, לא פופולריים, מסיבה מסוימת. כן, סין וזבליטי לא פופולריטי, אף אחד לא נלחם באויבים בלתי... רגע. אולי עברת, אתה יודע, וראית מגילה של זה, אבל לא באמת ראית אותה כי הייתה בלתי נראית. אם אני לא משתמש בחשיכה, אני יכול להשתמש בסיק גרדיאנס כדי לעשות אותו נראה. אבל פרי פייר עדיף יש למישהו. אני יכול לעבוד, וגם אין לי את... טוב, אז אני אומר דבר כזה, בואו נגיע לפתח של הכניסה למעלה, ואז אני אטיל את ה... יש לו דרך לתקוף רק אותו? בגדול אני יכול לשלוח את הכלב שלי, והכלב שלי תמיד יגיע לידו. כן, אין לנו אף אחד שיכול להטיל פרי פייר. אוקיי, בכל מקרה מה שבאתי להגיד זה שנגיע לדלת למעלה, אני אטיל את ה... קונג'רס סלסטיאל, ומי שיגיע מולנו נתחיל לתקוף אותו. טוב, אז אולי רגנר, אולי באמת יש סיבה לזמן מלאך שילחם בפלג ופלוג הזה. אוקיי, אז... יודעים בהכרח שהם לא עזבו את הקומה? לא. אתה רוצה להשתמש באחד הטקסים שלך לזמן מלא יצורים קטנים, ארת אלמנטל קטנים לשאול? זה ריצ'ואל בכלל? אני לא זוכר. שלא יקרה לנו מה שקרה פעם קודמת, כן, אני זוכר את זה, זה עדיין היה מאוד מביך, כל העניין הזה. מה מביך? שזימנתי את היצורים השממיים להילחם בקרב, ובסוף יצאנו והיינו בקומה אחת בכלל. בדיוק. מבין? אני לא רוצה שנחזור על אותה... בושה, כאילו, יש איזה ציטוט מספר שאני אוהב, dude, you embarrass me in front of the wizards. אבל במקרה הזה זה סלסטיאל, אותו דבר. כן, אני מניח שזה אותו עיקרון. טוב, אז קוסם, תעשה את קסמך. תן לי רגע. תטיל את כשפיך. שנייה. אתה רוצה אז להכין את קונג'ור מיינור אלמנטל ו... שנייה, בוא, לאחד מהקטנים יש יכולת לעבור דרך אדמה? אני בודק. אני זוכר פעם קודמת שארס אלמנטל שזימנתי משום מה לא הגיע לקרב, אני לא חושב שאי פעם גילינו מה קרה לו. אני מניח שהוא מת שהוא קודש. כנראה הדרקון. לא, לאף אחד. זה אולי אני שכחתי לציין, כשירדתם למטה, היה פשוט ערימה של חצץ ואבנים ליד הדלת הסודית.
טוב. היה שם סימנים של קרב, אז הבנו מה קרה שם. טוב, אם אתה משתמש בלחץ רמה 5 אלון לקונג'ור אלמנטל, אתה יכול לעשות ארף אלמנטל שיש לו בורו ספיד, או זורן שיש לו בורו ספיד, אבל נראה לי ארף אלמנטל. אני לא חושב שיש דרך לדעת יותר בגלל מה ש... אני יודע, הם מגנים על הרצפה, שריטות, מה שאתה יודע, עקבות, סימנים שהיה איזשהו התגוששות, היה איזשהו קונפליקט אלים. גלגל אינבסטיגיישן. או, נהדר, הקלריק מגלגל אינבסטיגיישן. וונדרפול. בסדר, הוא מזמן, הוא מחפש שליח אלוהי, כנראה האל יביא לו די 4. 18 מינוס 1. למה אתה לא מגלגל די 4? היית שולח את, את הזה. קוראית, אם היית מדבר עם אברוס על זה, הוא היה מביא לך את המשקפת שנותנת לך יתרון. אבל אני לא צריך את אברוס, כי גלגלתי 18 ואני יודע הכל. למה אתה לא מבקש עם עורדין ברכה לחפש את השליח שלו? אין... שום סימן יוצא דופן, יש שם, סליחה, בגלל שזה מרמדון, אז זה לא היה משוריין, אז יש שם חתיכות ברזל, אבל שם נראה בעיקר כאילו חלקם נחתכו לשניים, חלקם ליותר, חוץ מזה אין שום סימן, זה כאילו הוא עבר בדלת... כאילו בלעה אותו האדמה. לא, כאילו עבר בדלת והתפרק. אין סימנים של קרב. וואו, איזה קטע מוזר. טוב, מעניין. מאוד מוזר. כן, אני אשתף אתכם וזה מוזר, אבל שלא ראינו סימני קרב שם. יש לה יכולת מיוחדת נגדם? אולי נגד יצורים מזומנים? אולי? אנחנו יודעים שזה לא היה בכללים בזה, כי איך קוראים לו, היה איתנו המלאך שלך שאני... סוריאל? סוריאל היה איתנו. תראה, אולי לא ידע שהוא מזומן, אני לא יודע. נגיד, ארס אלמנטל, אתה כנראה יודע שהוא לא מהמישור הזה. רגע, אלמנטלים הם כן מהמישור הזה בעצם. נכון? לא. לא. הם אלמנטל פליינס. הם אלמנטל פליינס. כן. אני לא חושב שזה היה בנישמנט, כי אחרת כולו היה משוגר והוא לא היה מפורר. אוקיי. אלון, תסתכל, אם יש לך את קונג'ור אלמנטל או את סמון אלמנטל, רמה 4 ו-5 על החשים, ואז אין יכול לעזור. טוק. בשביל לשלוח סקאוט. יש לי, קונג'ור מיינדר אלמנטל יש לי. רגע, לרבו, אין לך את ה... יש לי סמון ספירט אלמנטל, זה נחשב? כן, סמון ספירט אלמנטל. סמון אלמנטל, כן, סמון אלמנטל ספירט. סמון אלמנטל ספירט. רגע, יש לי איזה משהו שאני... יש לך את הקלרוויינס, אתה זה שמזורים יש לי גם את הדבר שאני יכול לשאול את האל והוא פשוט עונה לי, לא? קומיון. יאללה. אם אני אכין אותו. בוא נראה. אני אצטרך להכין את האלמנטל ספיריט, כי אין לי את זה פה. יש סיכוי שנצטרך אותה, אירן. זה לא מוגדר כיצור משום מה, למרות ש... D&D Beyond ייתן לך יצור שבספר הוא כתוב בדיוק כמו זה, רק יודע שפה אחת אחרת, ייתן לך עוד דף שמייצג את היצור הזה ספציפית, אבל משהו שמגיע עם לחש זימון, שיש כאלה 8 חדשים, לא, את זה הם לא ייתנו לך. אלון, לחש רמה 3 קלרוויינס, יש לך? כי אני זוכר שלמדת את זה במיוחד כדי שנוכל להשתגר בין קומות לפני שלמדנו שזה בלתי אפשרי. לא, למדנו שזה בלתי אפשרי, למדנו שזה אולי אפשרי להשתגר בין קומות. אוקיי, חכו, אני פשוט אתייעץ עם האל שלי וזהו, בואו כדי לחסוך דברים, כדי לחסוך את העניינים. אבל רגע, זה לא לך ספלסות? לא, זה... ריטואל זה אמור לא לעלות ספלסות, זה ריטואל. ריטואל לא עולה. זהו, וקומיון זה ריטואל. סבבה. אז רגע, קודם כל בוא נסמן long rest, כי לא נראה לי זה מסומן כאן. לא, אין לי כלי הרוויין. אבל אמרנו שתלמד את זה. איזה לחשב לקחתי לרמה? long rest. אוקיי. עכשיו, קומיון, צא לדרך. רגע, מה אנחנו רוצים לשאול? תנו לי שאלות. יש לי... האם הדרקונית והמשרת היוגלוף שלה עדיין בקומה מעלינו?
לא, אבל אז אם רק אחד מהם נמצא והשני לא, מה תהיה התשובה? כן, לא, לא ברור שקשור אחד אחד. ואו המשרת שלה, ואו הדורגרדים בקומה מעלינו. אחד מהם מספיק לנו כדי ללכת לשם. אוקיי. לרגנר אכפת רק מהדורגרדים. אז שישן רק על הדורגרדים, הם עדיין נשארו דורגרדים. כי זה מה שאכפת לו. נכון, אבל עכשיו עשינו גם אויבת מהדרקונית, זה לא רעיון חכם להשאיר אויב חי. טוב, אז יש שלוש שאלות, שאל על כל אחד מהם. שור. כמה שאלות זה? האמת, תעזוב את השד, תשאל על הדורגרדים והדרקונית, ואז שאלה שלישית תשאל האם מחכה לנו שם סכנה שאנחנו לא צופים לה. אוקיי. שיור, יאללה, אני הולך על זה. שאלה ראשונה, תהיה... אם קייסו הרמנו דעסו כמו מסלידים, בלה בלה בלה. אוקיי, אוקיי. בסדר גמור. אז שאלה ראשונה, האם הדרקונית עדיין נמצאת בקומה הזה? בקומה מעלינו פשוט. בקומה מעלינו. לא. אוקיי, אני אומר לכם שלא. אוקיי, מה הגארדים שלך? האם הדורגרדים נמצאים עדיין בקומה למעלה? לא. אוקיי. והשאלה האם יש סכנה שם? כי אני לא היא נמצאת... אנחנו לא מודעים אליה יותר חשוב, כי אנחנו יודעים הרבה סכנות. שלא יגידו שיש סכנה, אבל אנחנו יודעים עליה. אוקיי, האם יש סכנה שאנחנו לא מודעים אליה, שנמצאת בקומה מעלינו? כן. כן. טוב, אז טוב. מה אמרו לך? לא, לא וכן. אז אוקיי. אם יש לנו עוד שאלות, אני תמיד יכול לעשות את זה. יש... זה ריטואל, אז אני תמיד יכול לעשות את זה. כל עוד מורדין עדיין סבלני ואכפת לו לענות על שאלות, אפשר לשאול אותו כמה שאלות שרק אפשר לחלום עליהן. טוב, נשאל משהו אחר. קודם כל, אני אגיד, שאני זוכר שאלה... There is a cumulative 25% chance for each casting after the first that you get no answer. זה נכון. כן, זה למה הוא אמר אם לאל יש עוד סבלנות. כן. אני רק אגיד שאני זוכר שערן אמר, שהיא אמרה לנו, דווקא אהבתי את המקום הזה. כאילו... אני הולכת לעזור. כן, אבל היה עדיף לוודא. היה עדיף לוודא בוודאות, אין ספק. טוב, אז אני לא חושב לך. עכשיו, אנחנו יודעים שיש סכנה. האם אנחנו רוצים לבוא וללכת לבדוק את הסכנה הזאת, או שפשוט... לא, היא כנראה שמה לנו מלכודת, בוא נתעלם. כן, ונשמע הגיוני. טוב, ושיר מניחה יד על הכתף של רגנר, אני מצטערת שלא הצלחנו לתפוס את כולם. אין בעיה, שנייה אני איתכם, אני צריך רגע ללכת לשירותים. ורגנר לוקח את המקור שלו וחוצה בחור קטן בקיר. סתם, אנחנו במגניפיסנט מנשן. יש פה 15 תאי שירותים. 16. עכשיו 16. למה 16? אחד ליד החדר אוכל, אחד בכל חדר שינה, אחד במעבדה, אחד בארינה, אחד בסאונה. לא בסאונה, מחוץ לסאונה. מחוץ, מחוץ. יש דלת שיש במסגרון, ואז השירות. אני פשוט יודעת שהתשובה תהיה, יש כמה חדרי שירותים, יש כמות חדרי שירותים בכמות שהייתי צריך ללכת לשירותים מאז הפעם האחרונה שהפסתי את האחוזה. אברוס פשוט מסתובב פה כל כך הרבה שהוא כזה הולך לשם ואז הוא כזה טוב אני צריך שירותים טוב אוקיי זה חדר הנחיצות של אברוס הנחיצות רגע איזה לא כתבתי איזה מטמאג'יקס הוספתי לי לא כתבתי או שזה כן או שזה לא הרמה הזו בוא נבדוק טוב, אז נשמע לי שאנחנו לא באמת נצטרך את ה... ליצור אלמנטל סאמן ספירט, אלמנטל ספירט, אבל כבר הכנתי את זה, אז... או, יש לי רעיון לשאלות אחרות. יש לי רעיון לשאלות, הוא רוצה לשאול.
אני רוצה לשאול, האם כדאי ש... לזמן את הסלסט, את החברים השמימים שלי כבר עכשיו, בגלל שאני חושב שאנחנו בעצם מתכננים עכשיו לרדת למטה, ואני מניח שלמטה יש סכנות שאנחנו לא מתארים. הבעיה היא... לזמן את זוריאל ונרוץ מהר. אוקיי, אהבתי. כן, הבעיה, זהו, זה מה שאני חושב. עכשיו, הבעיה עם הזימונים האלה שמגלל שהם לוקחים זמן, אנחנו צריכים לדעת מתי אנחנו רוצים לעשות את זה. אז האם כדאי לעשות את זה כבר עכשיו? או ממש לפני שנרד לקומה? או ממש לפני שניכנס לקומה? אנחנו קודם כל רוצים לראות מה הקומה הזאת. יכול להיות שהחברים שלך, בלי להעליב, יהיו בבעיה שם. למה שהם יהיו שם בבעיה? יכול להיות שזה קומה נגד סלסטיאל. היינו בקומת גיהנום, יכול להיות קומת אנטי-סלסטיאל, יכול להיות קומה בעד סלסטיאל, לא יודע, אני לא יודע מה יהיה הקומה. יכול להיות שהסלסטיאל ימשכו דברים שאנחנו לא רוצים שהם ימשכו. יש המון דברים ביקום הזה שלא אוהבים סלסטיאל. תראה, אני מניח שהיצורים שלא אוהבים סלסטיאל לא יאהבו גם אותנו. אני קלריק. הכרח. ערן, תוסיף לפחות מינימום של 6 דקות, כי הוא כן נטיל ריטואל של 11 דקות, של 11 דקות. אני נותן לזה לרוץ, ואתם גם מדברים, זה משהו שאנחנו בדרך כלל מוותר עליו, אבל אוקיי, בכל מקרה, אברוס, תראה, אני מבין מה אתה אומר, אבל מניסיוני, ברוב המצבים בחיים, עדיף שיהיה סלסטיאל שיעזור לך, מאשר שלא יהיה סלסטיאל שיעזור לך. רגע, באיזה רמה הלחש בכלל? כן, זה כאילו זה שאלה, כי לפעמים אנחנו נתקעים שעות במבוך. באיזה מעגל מה, לחש לזימון? לזימון סוריאל, כן. או, סוריאל זה רמה 7. רמה 7 לזמן סוריאל. מעגל השביעי, כן. וכמה עולה לנו לשים גליף שזמן אותו אם נרצה? אני לא יודע, אתה מרקוסם? לזמן את סוריאל זה רכס לחש רמה 7? זה קונג'ר סלסטיאל, כן? אני לא חושב שאתה יכול. מה זאת אומרת? higher level נותן לי להטיל קסם מרמה גבוהה יותר, נכון? כן. אז כדי להטיל קסם מרמה, אני צריך להטיל קסם מרמה 7 כדי לזמן. אז וכמה זה עולה לשים לי קסם רמה 7 בגליף? אני חושב שזה עולה הכמות כסף. לא רשום יותר כסף. איזה כמות כסף? כמה זה עולה? בכללי? 200 GP Diamond Morph. זה לא קשור לרמה? זה לא קשור. לא, את higher level, when you cast the spell using the spell so higher, the diamond of the expanded glyph increase by 1d8? לא, לא, לא קשור. If you use the spell glyph, שנייה, spell glyph. רגע. The damage, if you create a create spell glyph, you can store a spell at the same level as the spell slot you use. אוקיי, סבבה. אין פה שום mention לכסף. יופי. אז אנחנו יכולים ליתר ביטחון לשים גם דף אחד עם לזמן סוריאל, למקרה מה צריכים ריפוי. עקרונית, אנחנו יכולים לעשות דף זימון סוריאל. אנחנו יכולים גם לעשות דף של, של זימון מלאך מרפא לבקרה וניפצע, ולשים גם, ולשים ליד דף. כמה דיימונד אתה חושב שיש לנו? כמה דיימונד יש לנו, רגע. רגע אחד, אני בודק. רגע, תעשה את זה, רגע, תגיד לנו כמה דיימונד יש לנו. אוקיי, יש לנו... יש לנו 22 דיימונד דאסט ושני יהלומים. 22 ושני יהלומים. אוקיי, אז אם אנחנו... אז אפשר לעשות עוד גליף ב-200 ועוד סק של 100 לידו למשך דקה למהלך מרפא, למקרה הצורך. אנחנו רוצים... כמו שאנחנו צריכים גם להחזיר את הבועה, את ה... לא החזרתם עדיין? לא. אתה רוצה לשים במקום זה וול אוף פורס? אנחנו רוצים לשים וול אוף פורס במקום? שזה יכול להיות נחמד. האמת נראה לי... נראה לי הבוע... וול אוף פורס גם אפשר לעשות לו דיספל. כך. אבל אנחנו גם לא יכולים לצאת ולהיכנס ממנו. ברגע שזה קורה... זהו. טוב, אז תשימו את הבועה מחדש. שנייה.
Why not both? אנחנו לא יכולים לעשות גם וגם? ואז לבחור? כן, אנחנו יכולים. אז בוא נעשה את זה. נראה לי שזה הגיוני יותר להיות מוכן לשני המצבים. וול אוף פורס ובאבל אוף פורס? בדיוק. זה אני מורה לחשים עכשיו, בתחילת היום. אתה לא רוצה לראות אם יישארו לחשים בסוף היום לבאבל אוף פורס? אני חושב שזה הוכיח את עצמו בתור משהו שמועיל בשעות חירום. אז... לא, וול אוף פורס כן, אבל הבאבל אוף פורס נחכה לסוף היום. וול אוף פורס, גליף אוף וורנינג, שזה אוקיי. רמה 3, רמה 2, רמה 5, ואתה רוצה רמה. עוד משהו? אז שתי רמה 5 ושתי רמה 3? לא, רמה 3 לא רלוונטי, כי זה ריטואל, אני לא חושב שזה רלוונטי. נכון. אבל רמה 3-1 כדי לעשות את הקסם... ושתי רמה 5, אנחנו רוצים לבזבז את כל כך הרבה מהלחשים של אברוס כל כך מוקדם. רמה 3 ורמה 5, אם אנחנו עכשיו נותנים לי מנוחה קצרה... אין בעיה, לא תחיל יותר מוקדם, יותר מוכר. בדיוק, אז אני יכול לבוא ולהחזיר לעצמי את הרמה 5. יאללה, תעשה את זה. דו את. אנחנו רוצים את זה? סבבה. אוקיי. טוב, תשרפו 400 כפרות. יאללה, לא... 400, אוקיי. אז אומר 4 דיימונד דאסט. מה עשית עם זה? גליף אוף וורדינג בתור של טיין הט, וגליף אוף וורדינג של וול אוף פורס בבל מעל הבור, נכון? כן. אוקיי. כך שאם יש משהו מעל הבור שצריך לתפוס בבבל, אפשר. כאילו בבל שאנחנו ממש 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 מפחדים על החיים שלנו. כן, הכביסה שלי בינתיים. וול אוף פורס. עוד לא מעניין. זה... הייתי 120 דמג'? מה זה? הגריף אוף וורדינג עשה 120 דמג' מאיזושהי סיבה. למה? כי הוא מגלגל הכל. הוא מגלגל את כל החמש סוגים. אוקיי. אחלה. סגו. מדהים. אוקיי, ואני אעשה פיצ'ר של וויזארד. וויזארד. איפה זה? ארקיין ריקאברי. אוקיי, ארקיין ריקאברי. בשביל להחזיר לבל רמה 5. ו... טוב, ערן, אני צריך לעשות, להווה את הקסמים הנוכחיים שלי מ... כאילו... מה אתה צריך? אני רוצה להווה חלק, אני חסר לי קסמים, כי עכשיו לקחתי קסמים חדשים. איזה? לקחתי את Elemental Mage Armor. Elemental Mage Armor? כן. זה Mage Armor שאתה נותן לך 14 AC במקום 13 ורזיסטן לאיזשהו סוג של נזק. מאיפה זה? לא יודע. הופיע לי בזה, אז זורם. אוקיי, יש לך? אני לא זוכר את זה. זה נשמע לי כמו משהו קסטם. זה לא שלי, אני לא יצרתי את זה. זנחתי שזה בסדר, אתה רוצה אני אמחוק את זה? לא, סתם... זה, אם זה נמצא ברשימה שלי, כן, זה homebrew, ומתחשב בזה שזה משהו שולל לך fifth level spell, I'm fine with it. אוקיי, אני שואל, אני יכול להוריד את זה ונגיד שזה לא, אני פשוט חשבתי שזה בסדר, כי זה בסדר. אוקיי, סבבה. אז יש לי את זה, ויש לי טלפורט, שעבדתי קשה כדי לעשות אותו ב... 16 שעות האחרונות. אוקיי, יש לך את זה, יש לך את הלחש. את הסוג נזק אתה צריך לבחור עכשיו?
אני לא שאני מטיל אותו, אבל זה אקשן להטיל, אז כאילו אם אני רואה משהו כאן, של כזה, זה אש, גם אני מגדיל לעצמי את ה-IC וגם אני עכשיו רזיסטנט לכל הנזק הזה. רגע, אז כל... אז רק אלמנטלס, אוקיי. זה... כן. So... Fire Cold, Acid Thunder, Lightning... למה נראה לי שחסר שם אחד? Poison. Poison לא נחשב אלמנטל. Poison לא נחשב אלמנטל? לא. לא? לא. לא, כי אתה חושב על הדרקונית... אירן, אי פעם תקף אותך אלמנטל שעשוי מפויזן? לא, האמת היא שהוא כאילו חושב על הדרקונים וזה, אבל גם אסיד, כאילו חושב... אבל דרקונים, דרקונים הם לא אלמנטים. לא, אבל יש את הדרקון היר... כאילו, למה? דרקונים הם לא אלמנטים, אלמנטים הם מגיעים מהמישורים של היסודות. תקשיב, פויזן נמצא במקום משל עצמו. כן, אני לא חושב שיש מישור של פויזן. אז למה אסיד פה? שאלה מעניינת. Fire Cold Acid. תשאל את מי שכתב את הלחש. Enlightened. ערן. כן, ערן, למה? אני לא כתבתי זה. טוב. בגדול זה גם לא אמור להיות. הייתי חושב שדווקא... מה זה בגלל שהם לא מחשבים גז? I don't know. אני חושב ש... לקח את זה מה... תקשיב, ה-Lightning ו-Thunder... הטוב אלמנט. אז יש כך של לייטנינג וטנדר הם נגזרות גם של אלמנטים אחרים, לייטנינג וטנדר. נגיד, אבזורב אלמנט עוזר לך מול אסיד קול, פייר, לייטנינג וטנדר. זה אותו דבר. הסדר שונה, אבל אותו דבר. טוב, אני אתם במקום... תקשיב, יש לך את הארבע הבסיסים. לא, אוקיי, אנחנו לא מתייחסים לזה כאלמנטל, אנחנו מתייחסים לזה כאנרג'י. אני אגיד לך מה, לא, אני שם בשמה, יש לך fire, earth, air, water. עכשיו, thunder אפשר לומר שזה נגזרת של air, air ואדמה, מה שאתה רוצה אולי אפשר גם לומר, lightning אתה יכול לומר שזה air ו-fire, ואתה יכול לומר ש-acid זה earth עם fire או earth עם water, שזה נגזרות שלהם, זה תתי מישורים. הייתי אומר שפויזן זה ארת' ופייר. או ארת' ואר. זה כבר אסיד. אתה יודע מה? לא חשוב. פייר ארת'. אני בסדר. לא נורא, אבל פויזן הוא יצוא מיוחד. פויזן הוא בפני עצמו. פויזן יותר מקושר לבעלי חיים. רן, אני רק אצטרך גם שתוסיף לי temporary effect elemental mage armor. פויזן יכול להיות נגזרת של אדמה פשוט. אתה יודע, צמחים רעילים. יותר קל אם פשוט תגדיר לעצמך את הרזיסטנס כשיש לך. אבל זה פלוס אחד ארמור. גם. פלוס אחד לארמור. למה יש לך דמג' רזיסטנס לפייר? אני צריך להוריד את זה. כי זה מהשיקוי ההוא. בוא נראה... כן, אם אתה... זה מהשיקוי. כן, תזכו שלכם דמג' רזיסטנס מיותרים. אהה, הוא עושה override ל-AC calculation ל-mage. אוקיי. זה כאילו mage armor יותר חזק. באחד? כן. אני פשוט אתקן את ה-mage armor ואני אוסיף לו... לא, אל תתקן, אני צריך עדיין את ה-mage armor, זה רוב מה שאני מסתובב איתו רוב הזמן. כמה זמן להחזיק האלמנטל? 8 שעות. אז כמו הקודם. למישהו פה יש קלוק או פרוטקשן? לרגנר אמור להיות. כן, אני חושב שלרגנר יש. הנה, קח את האפקט של הקלוק או פרוטקשן ותפעיל אותו כשצריך. תבטל את האפקטים של הבונוס של ה... של הסייבס, כן. אפקט, בוא נראה. טוב, אז ערן, מסתבר שאנחנו ממשיכים לקומה הזאת, אתה כן מוכן אליה, נכון? אני די בטוח שאתה זה שגרם לכך שלא יהיה לנו מישהו למעלה לפגוש בו. מישהו למעלה לפגוש בו? כן, האויבים שלנו ברחו.
נכון, הטרף שלנו ברח. אני בטוח שרן מוכן. מורדין אמר שהם ברחו, ורגנר מאמין למורדין, וחברי הקבוצה מאמינים לרגנר. זה, כן, זה שרשרת אמון יש לנו כאן. ומורדין מאמין לרן. אוקיי, אז אני כן אטיל אבל עוד פעם אחת קומיון, ונראה אם זה יצליח. ואני אשאל... אז לקחנו שעה של מנוחה, נכון? רק מבדיל. ואני אגיד, מורדין, רציתי להתייעץ איתך מאחר שאנחנו מגיעים לקומה לא ידועה. האם אתה חושב שיהיה נבון מבחינתי לזמן את סוריאל שיבוא לעזרתי איך שניכנס לקומה? האם עזרתו תידרש? אני חושב, שוב, זה מצחיק אותי רק כי זה מטה, אבל כשאתה מנסה לשאול לזה אתה מקבל I'm sorry, the number you have dialed is disconnected. קודם כל זה לא מטה, אני צריך לעשות הכנה ללחשים האלה, אוקיי? אז מישהו למעלה אמור להגיד לי מה אני אמור לעשות. אוקיי? לא, הגעת למסתירה מספר 593477. טוב, אני חושב שמורדין יש לו דברים יותר חשובים לעשות כרגע, אז צריך לקבל את ההחלטה הזאת לבד, מה אנחנו אומרים? שיר? זה מלאך שלך, תבחר. אבל זה, אתה יודע, זה להשתמש באביגן של ההחלטה. אני חושב שכרגע זה לא רלוונט. עד שאנחנו לא יודעים מה אנחנו מתמודדים. הבעיה היא שכשנגיע למשהו שאנחנו מתמודד, לא נוכל לזמן אותו ברגע. נכון, אבל אנחנו, לרוב הדברים אנחנו מסתדרים, אנחנו נהיה קושס עד שזה, ואם אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים להתמודד, אנחנו פשוט יכולים לסוג. אל תשכח, אני תמיד שומר את האופציות הנסיגה המהירה שלנו. אוקיי, בסדר. בוא נעשה את זה. זה כי אני לא צריכה להטיל לך שם קושס. אני כן, אבל בתחילת היום, כהרגלי בקודש, תרתי משמע, טיל על עצמי קודם כל Death Ward. אוקיי. מתי אמרנו שזה של רגנר מתחדש? מה? זה שלו. Ask for support. כאילו הבקשה שלו לזה, למורדין. מתי אמרנו? Movement. מה זאת אומרת? מתחדש איך? לא הבנתי, איזה בקשה? לא, הוא קיבל את הבקשה שלו נגד פיזרן. לא כתבנו את זה פה, בלוח שנה. איי. זה היה, אני חושב, יומיים? רגע, לא. ב-28 נכנו בפיזרן, אתה אומר? לא, contingency בדיוק נעשה בשימוש. פרידום אוף מובמנט אני עדיין לא ב-27 או לפני אמור להיות לפחות. אני חושב שזה ב-28. כן? כן, כן, אתם נלחמתם בו, דיברתם עם הבחור צ'יק, הלכתם לנוח, ואחרי זה רצחתם סידור רצח עם. אוקיי, סבבה, ב-28. טוב, האמת שאני לא בטוח, חבר'ה, שנייה, יש פה משהו שאני לא בטוח לגבי הווינדווק. לגבי מה? הווינדווק. You a dead creature, you can see, assume the gaseous form for the duration. כלומר, זה רשום שאתה כבר נהיה כזה, ברגע שהוא מטיל. כן, ברגע שהוא מטיל אתה נהיה. אבל אז אתה צריך דקה בשביל לחזור. כן, זה כן לחש לבריחה. מה? כן, זה לחש טוב. זה לחש לבריחה, אתה יכול, אתה לא צריך דקה בשביל להפוך בפעם הראשונה. אתה צריך בפעם שאתה, או בשנייה שאתה חוזר להיות ענן דקה, או לצאת מענן. כן. וכשאתה יוצא מענן במשך דקה אתה incapacitated, כלומר אם יש אויב לידך, אתה מת. הקסטינג טיים המקורי שלא דרך הפרייר בידס הוא דקה. דרך הפרייר בידס הוא בונוס אקשן, אמרת, לא? ערן, זה רק אני או שהחודש הבא לא קיים? החודש הבא? מה זאת אומרת הוא לא קיים? הוא לא קיים? ערן מנסה לרמוז לנו משהו? אני לוחץ על החץ בלוח שנה ויש רק את הראשון. במיד סאמר. כי מיד סאמר הוא יום מיוחד. זה למען האמת דרך כל כך הרבה יותר טובה לנהל לוח שנה מאיך שאנחנו עושים את זה. למה לא פשוט יש לנו
מה זה? 7 חודשים של 50 ימים, או לא יודע, 15 חודשים של 30 יום, או משהו כזה, ופשוט ימים מיוחדים באמצע. אוקיי, סבבה. פשוט ניסיתי לסמן את התאריך שבו רגנר חוזר לו הכוח לבקש עם אורדין עזרה. אבל זה פשוט... זה היה מאוד מוזר. זה מוזר לי ששניים כאלו אחד אחרי השני, אני תן לי לבדוק שזה נכון. מיד ווינטר, ואז צריך להיות עוד משהו, כן, הוא קופ... לא, כן, אחרי פליים רול יש מיד ווינטר, יש מיד סאמר, ואחרי זה שילד מיט, ואחרי זה עוד, עוד חודש. רגע, אז מה אתה יכול לעשות? מה? זה יום מיוחד, יום מיוחד. שאני מתקדם. לא שמעתי, אלא... מה החלטת? אתה מזמן אותו שאני מתקדם? לא, אני אחכה עם זה. אוקיי. בואו נתקדם. כמה שעות יש לנו ביום? בואו שניה לחשוב, 16 שעות. אני רוצה להשקיע את 32... וואו, אנחנו עד עכשיו לא זזנו, מהאחוזה. כן, בואו נצא קדימה. איפה אני? יאללה. מה? נעלמתי, חבר'ה. ערן, אנחנו חוזרים למטה. חוזרים למטה. רגע, הוא הלך לעצמו לאיבוד. רגע, איפה, שיר, איפה שמת את הקוסם? לא עשיתי סופרייז וויזרד הפעם. אברוס קופץ מהצד, סופרייז וויזרד! רגנר כדי עם הוורר... עוצר כאילו שהפטיס כדי מול הפנים שלו... אל תתגנב, אל גנב ככה. זה גלגל את הסטלף שלך, שאלון. אין סיכוי שאברוס מתגנב מול פאקינג הפסיפר סלשן. אבל תגלגל בכל מקרה. כן. סתם לא צחוק. אתם יוצאים לכם מהאחוזה שלכם ויורדים כלפי מטה ואברוס מתגנב ממש ממש גרוע. אני מתאר לעצמי כזה זהירות, זהירות, ואז הוא מפספס את המדרגה בכמה סנטימטרים וכזה. לאיפה נעלם אברוס? ואז מסתכלים למטה. כן, אני בטוח שזה הוא שם. כמו שאמרנו, המקום הזה, הרצפה משייש, נראה גם שייש מאוד איכותי ומאוד נקי. הקירות, קשה לדעת, אבל זה נראה כמו סוג של אבן אדומה, ואולי משולב עם אובסידיאן. כשאתם נכנסים, אז ההיכל הוא בגובה של 40 פיט, הוא עצום, גם לגובה, גם לרוחב, גם לעומק. והעמודים בקצוות מגיעים מהרצפה לתקרה. מדרום אליכם יש פסל די גרנדיוזי. הוא בעיקר גרנדיוזי כי הוא עומד על, על פדסטל שמגביה אותו. הדמות עצמה היא בגובה של אדם גבוה. מי אלה היו? אני לא יודע, אני מחכה שתסמן את התיאור שלך לפני ששיר מדברת. אז תן לי רגע. זה... אני מניח שאברוס גם נמצא מאחורינו. זאת נראית כמו אישה, היא יחסית גבוהה לאישה. משוריינת, כאילו... הפסל למטה כאילו? כן, הפסל הזה פה. היא משוריינת כאילו היא מוכנה להוביל את המשמר המלכותי. ומתחת... יומן? כן, נראית יומן. אבל גם כזה קסדה רצינית. אבל לא משהו שנראה יוצא דופן. יומנויד בודי טייפ, אנחנו מתכוונים. כן. ואתם רואים שיש מתחת לפסל כיתוב, אתם יכולים גם ללכת לקרוא, כתוב שם... דזמיר שדו דסק. רגנר, זה יכול לזוז כמו סם? אברוס, מה זה הסמל פה? רגע, קודם כל סטון קאנינג. תזכיר לי מה זה מגלה לך? זרקתי את זה לתוך הצ'אט. מסתכל על עבודות האיבר. כל רגע לזוז כדי להתקרב. זה whenever you make intelligent checks to related to the origins of stoneworks, you are considered proficient in the history skill and add a double proficiency. אוקיי, גלגל היסטורי בדאבל פרופישנסי. אוקיי, let's do it. גלגל היסטורי ותוסיף לזה 10.
אני כבר פרופישנט בזה, אבל... אז תוסיף חמש. לרגע תכוון את זה לדאבל פרופישנסי ו... הנה, 11. 11. אין לך מושג. וזה מוזר. זאת אומרת, זאת עבודת אבן איכותית. היית מצפה לזהות פה משהו, אבל זה כאילו... זה כמו... זאת אומרת, זה כמו שכש... זה נהוג מאוד, זה מאוד נדיר שזה לא קורה, זה מאוד נהוג שכשיש לך תמונה, מישהו צייר ציור, הוא חותם באחת הפינות, לרוב ימין למטה, לפעמים שמאל למטה, לעתים רחוקות למעלה. ופה זה כמו ציור בלי חתימה. אהה, אוקיי, זה מעניין. אני חושב שיש לי עוד משהו, בוא נראה, של לדעת מה ה... דבר הזה, רגע, אני אמצא את זה בדיוק. זאת אומרת, זה כמו ערבוביה של סגנונות שהם די דומים אחד לשני, אבל זה באמת כאילו מישהו חלם על המקום הזה ואז בנה אותו. אוקיי, ויש לי את זה גם, שאמור להגיד לי, you can correctly ascertain its original purpose and determine its builders. אה, כן, יש לי גם את הדבר הזה. שאומר בפירוש שאני יודע מהבילדר. כן, אין בעיה. למדת, אני מתאר לעצמי זה הולך ככה. אתם נכנסים לחדר, אתם קולטים את כל... תרגישו שיהיה לנו עוד איזה כמה צעדים פנימה כדי שתוכלו לראות יותר. אתם קולטים את כל מה שהולך פה. על הקירות, במרווחים יחסית עקביים, יש לפידים, או לפחות סקונסז, שבוערים בלהבה שכל מטיל החשים שעבר שנה שנייה מזהה כ-continual flame. סתם. אני חושב שכל מטיל החשים שעבר שנה שנייה מזהה זה כ-continual flame, וזה מספק פה אור מספיק בשביל לראות הכל, ועדיין יש פה... אתם מסתכלים, קולטים את ההיכל, סימנים על הרצפה, ואז אתם פתאום, כאילו, יש לך, מכירים את הקטע הזה שיש לכם אולי קצת סריטות בקרנית, אז אתם רואים ספקטרל אימג'ז כאלה זזים, כשאתם מזים את העיניים, אתם לא מפקדים על שום דבר, אז אתם פשוט רואים משהו כזה, כאילו עיוות במציאות שכנראה רק בריאה שלכם, אבל אז זה נהיה בן אדם, ונראה כאילו הוא הולך בצורה זקופה ויש עליו מגבת והוא מחזיק איזושהי צלחת והוא הולך כמה מטרים ושוב כאילו הוא רק בריאה שלכם ומתנדף ונעלם. ה-historical knowledge נותן לי איזה משהו? זהו, ואז אני רואה איזה כזה כשאתם הולכים עוד קצת וניגשים פה לדלת ווואו, האור של שיר עושה חתיכת אובר אקספוז'ר. אני השפעתי לומר לך, להזכיר לך שגם שיר תמיד משאירה על עצמה בולטים לייט בתוך נרתיק, ויש סיכוי שהיא תפתח גם אותו כדי שיהיה עוד אור, אבל לא צריך נראה לי. אז אתה פותח את הדלת, אתה מסתכל מסביב, אתה רואה מסדרון מתקל, פתות פה ושם וכזה. זה נראה לך כמו מקום מגורים, כמו אחוזה. אני רוצה לך לנסות לדבר לדזמייר, חברים. רגנר, נראה לך שזה שריון שיכול לזוז? מה, הפסל? כן. אני לא יודע את זה, תשאלי את הקוסם. אברוס? האם... אני אסתכל לבחון אותו, כאילו. מקרוב, אם זה נראה לי כמו מג'יקל... דיטקט מג'יק. כן, אנחנו רוצים 10 דקות? שור. אוקיי, אני אקח 10 דקות ואני אתי דיטקט. לא, זה לא קסום, הדבר הכי שאתה רואה מעבר לכם זה את הלפידים. שאני מזהה בוודאות שהם... טרנל פלום. שיר מתקרבת לפסל וקוראת לו דזמייר שלו דאסק, מישהו שם? מישהו בחיים? רוח? משהו?
שיר, אולי תפסיקי לדבר לפסלים לא קסומים ונמשיך הלאה? מה זה ספציפי? אבל לפעמים... לפעמים... לדבר לפסלים קסומים זה בסדר, לדבר לפסלים לא קסומים זה שם הגבול עובר. כן, אבל לפעמים הם לא קסומים ופשוט יצורים חיים שמעמידים פני פסל. ואגב, יכול להיות שיש מאחורי איזה קיר סודי שאברוס לא בדק. חושבת שזה מימיק? אולי, או שאולי יש מאחורי הקיר סודי. אירן, כמה הרצפה פה נקייה? מאוד נקייה. חבר'ה. אוקיי. אני מנסה להטיל על הדבר הזה טול דה דד. אני מתאר לך גם את שככה, רגנר ואברוס עדיין כזה מסתכלים מסביב, מסתכלים על הדלת, ואז רגנר כזה רואה במסדרון שמעבר לדלת, עובר כזה עוד דמות ארטילאית שבקושי אפשר להבחין שהיא שם, של מה שנראה כמו חייל בשריון, כזה עם מגן, עם חרב שלופה, והוא כזה מתקדם בזהירות, ואז הוא כזה... ו... נעלם. טוב. אוקיי, עכשיו חבות את שירו ברייטנס זורג אותי. למי יש מקל ארוך? אתה מרוצה לגעת בפסל עם זה? לא, אני רוצה לוודא שאין פה את ה... וואו, הראש שלי לא זה... איך קוראים לקיוב הזה שאוכל את ראשך? ג'לטינוס קיוב. ערן, קיבית לי את האור? כן. It's way overexposed. לצורך העניין יש לו אור דולק אם צריך אותו, ערן. אני אחפש מקל בבור. רגע, אברוס, זה בסדר, אני אלך עם החרב של שלופה קדימה, אבל תבדוק אם יש דלת סודית מאחורי הפסל, כי זה פסל. איפה? אני אבדוק את הבור. מה יחפש מי יש? דלת סודית. דלת סודית מאחורי הפסל. אוקיי. תראה, לפעמים פסל הוא רק פסל. נו. אוקיי, הנה רעיון שהוא לא יפתור לי את הצרה הזאת. תגלגל אינבסטיגיישן, וזה יהיה האינבסטיגיישן שלך לדברים הרלוונטיים האלו, לאזור הזה, עד שנעבור לאזור הבא, זה יהיה התוצאה. אני בעד. אוקיי. אוו, דאם. Add to adventure log as quote. אז מה הוא מזהה עם 20 TV בכל האזור הזה, רן? מאחורי הפסל אין שום דלת. בוא נמשיך לחקור את האזור. לא, זה פסל בשביל להיות פסל. בסדר, אבל זה מפתיע, פסל כדי להיות פסל. כן, אתה יודעת שעושים את זה? בואו תסתירו. לפעמים יש פסלים, טוב, לא צריך רגע, יש שם עוד פסל, הוא נראה אחרת, הוא קצת יותר גבוה. הוא נראה אחרת, אבל הוא עדיין מאוד מאוד דומה לקודם. כשמסתכלת שם, מתחת לפסל, כתוב זלפר שדו דאסק. רגע, מה אני יודע על השמות? רציתי לשאול, האם השמות האלה מצלצלים למוכר? נאפק. אוקיי. ולא, לא גלגול, דיים. אין לכם אפילו את הקשרים הרלוונטיים. שדו דאסק. זה חציבת למה, באמת אהבתי זה שאת הקשר של אבריל, כי היא בתור ווטר דייביאן, יש לה המון קשרים. ערן, איפה אני מוצא את האדוונצ'ר לוג? תזכיר לי. זאת שאלה טובה. Let's pause for a second. כי אם אני מוסיף, אם אני רוצה שהשמות יהיו כתובים לי בצד, אז... אתה תגיד לנו איך פותחים אותו. זה לא בג'נרל. זה תחת פלייר אנטרי, יש אדוונצ'ר לוג. אילם, אתה אספת בבור שיש לנו את הלחשים? או שמי מוסיף כאילו? אני רוצה שיהיה רישום איפשהו. אני מוסיף. ולמען האמת אולי תנהלו אותו בעצמכם, כי נראה לי שהקטע עם האדוונצ'ר לוג לא כך עובד עם הגרסה הזאת של הלוג. אני אשמור לעצמי את ה... אוקיי, אני אשמור לעצמי את הגלגול הזה בצד, כדי שאני אזכור. האמת היא שעברנו קומה, לא פתחתי אנטרי חדש. היה. אוקיי. בוא נקרא לזה... נקרא לזה... Avaros's investigation role for this specific area. אוקיי. גם שמתם לב לאיזון הנפלא, הגלגול הראשון שלי היה 1 טבעי, הגלגול השני 20 טבעי. איזה איזון. נכון.
בלנס. אני רוצה, אם תסתכל על הגלגולים שלך, זה היה 19 ואז 20. אוקיי, בואו נראה מה יש כאן בחדרים הנוספים, בואו איתי. נראה, אבל יש פה רק חדר בחדר הזה שהוא קשת, בואו נראה אותו רק רגנר לפני שנמשיך. איפה? קשת, זה בצפון. אוקיי. כששיר מתקרבת לדלת הכפולה בצפון, רגע, יש שם דלת? יש שם דלת, זה לא דלת? פתוחה. כן, הדלת משום הפתוחה, היא לא אמורה להיות פתוחה. אז אין באמת סיבה להגיע לשם אם יש שם דלת סגורה, נגיע לשם אחר כך ונמשיך לעקוב אחרי רגנר. רגע, איזדור. אוקיי, איזדור. אי אפשר לסמוך, כמה אנשים שמורים לעשות את זה. כן, איזדור זה שם. איזדור. אולדדור. איזדור והודור, יכולים להיות חברים טובים. הנגר שתרם דלת לכל בית, איזדור. אוקיי, אז שיר לא הולכת לשם ורגנר הולך לאיבוד. רגנר לא הולך לאיבוד, הוא מוצא את האיבוד. רגנר מוביל את המשמח. או, מצאתי משהו. כן, מצאת את הפוז בעצם. נכנס לאגף המערבי. גם פה יש מסדרון מאוד דומה, זה נראה כאילו המבנה פה יחסית סימטרי. גם פה יש מסדרון שעולה צפונה. ואז מתעכל להמשך. יש פה גם כמה דלתות, ומה שרגנר רואה מצפון אליו, אני חושב שאתם מכירים את החבר'ה האלה, אני חושב שנתקלתם בעבר. זה נראה מוכר. הם פשוט, יש שם ארבעה, שנראה שמאוד מאוד מוקסמים, מרוכזים במשהו על הקיר שם. ומאחוריהם אתה יכול לראות מדרגות שעולות כלפי, שירדות כלפי מטה. הבנתי. מדרגות שעולות כלפי מטה. שעולות כלפי מטה או ירדות כלפי מטה, תבחר את מה שאתה רוצה. הבנתי. אינטרסטינג. אוקיי. נשארת לבד. כן, נשארתי לבד, תראה מה זה. הם לא מסתכלים עליי, אני מניח. אני אניח שברגע שאני אומר לך מה אתה רואה, אלא אם כן הם מצפים לזה, הם לא שמו לב לך עדיין. אוקיי, אז אני חוזר לקבוצה ואני אדבר איתם, למרות שאף אחד מהקבוצה שלי לא כאן. אז אני פשוט אגיד. היי, אתם רואים את זה? כן. ואני אמתין עד שהם יגיעו. בינתיים אני ממשיך לערוך את הפד של הדמות. כבר הצלחתי לעשות שהוא יהיה די דומה למה שהוא היה בהתחלה. הפד של הדמות? יש, אתה יודע, שאתה לוחץ על הטוקן ואז יש את כל האפשרויות למעלה. אני אשם את זה למטה, אבל בסדר. לא, שהוא מופיע מעל הדמות, נגיד, כל הדבר, ואז אתה מסמן עם העכבר וזה מריח את הדברים. בוא נראה, היה גם רול אינישיאטיב. לא, אני מדבר לך כשאתה לוחץ על הטוקן, ואז אתה רואה את כל הדברים שהטוקן יכול לעשות, כמו אקשן, ספייס וכאלה. אז אני עורך את זה, כדי שזה יהיה כמו איך שזה היה פעם. אני כבר הגעתי די קרוב לזה. עכשיו אני מנסה לעבוד על היוטיליטי, מצאתי את הגרופ רסט, עכשיו אני מחפש את הרול אינישיטיב, כי אני זוכר שזה גם היה בדבר הזה, אבל אני לא רואה אותו. אני רואה את זה תחת יוטיליטי. יוטיליטי? כן. הנה, גרופ יוטיליטי. I see. כן. שורט רסט, לונג רסט. כן, הנה, אני רואה את זה גם. הבנתי. לא, כתוב כאן אינספיריישן. כן, אנחנו כבר פשוט לא משתמשים בזה יותר, אבל... גרופ יוטיליטי זה אינספיריישן, זה לא אינישיאטיב. אה? כאילו, בגרופ? זה... זה לא מראה לי את זה. איזה גרופ? נכון, כשאתה עורך את ההד, אז יש לך כל מיני דברים, נגיד יש גרופ רסט, ואם אני מוסיף את זה, ואז אני מצביע, אני רואה שנוסף רסט, ומלמטה שורט רסט ולונג רסט. אף פעם לא עשיתי את זה. אה, אוקיי.
אז אני אראה... In selected items box, type the name of the item and press enter to edit. מעניין שלא עשית את זה, אז אולי תרצה להתחיל לשחק עם זה. Recent actions within groups. איפה האפשרויות שלי? הוא אומר לי פשוט לכתוב משהו, אבל איך אני יודע מה לכתוב? הראשון אתה יכול לכתוב מה שבא לך, כאילו תכתוב משהו, ואז כשאתה עורך את זה אתה בוחר בעצם מה לשים שם ב-Selected Items. נגיד לאחד קראתי Actions, לשני Bonus Actions, לשלישי Skills, רביעי Abilities, ואז Saves, Spell, Features, ואחרון כתבתי Utility. אני רואה ש... קיצרתי קבוצה חדשה ואני רואה שיש כפתור עריכה עליה, אבל הוא לא עושה כלום. לא, אם תצביע על הקבוצה ותלחץ מקש ימני בעכבר, אז יפתח לך את האפשרויות. כן, זה קצת מוזר. זה בהחלט יותר ממה שציפיתי. זה מגניר. I like it. כן. כאילו, אני משתמש בזה כדי לעשות שזה יהיה כמו שזה הפעם, שהיית יכול לעשות group by דברים, ואז יש לך אקשן, בונוס אקשן ואת הדברים האלה. קול. כן, אז נגיד אם אתה עושה גרופ, נקודותיים, זה מראה לך את כל הדברים שהוא מביא בתור גרופ. נגיד רסט, מראה לך שורט רסט ולונג רסט. את כל הדברים שהוא נותן לך בתור גרופ? כן, יש דברים שהוא הורס בתור גרופ. נגיד אם אתה רוצה עכשיו לעשות טאב של קסמים, אתה לא תשים כל קסם וקסם בנפרד. אז כשאני מתחיל לכתוב, הוא מסנן לי את זה. מגניב! כן. כן, יש לך גם למטה available items. כן, כן, זהו, אני התחלתי, מה, אני אמור לחפש בכל הדברים האלה למצוא משהו ספציפי? אבל אני רואה שהוא... זהו, אז עכשיו אני מחפש איפה האינישטיב כאן. זהו, אבל אני רואה שהוא כן, הוא מסנן רק לפי הטאגים המסוימים שפאונדרי מכיר, זאת אומרת, conditions, containers, consumables. זהו, בגלל זה זה קצת בעייתי להתחיל לחפש את הדברים האלה, כשאתה לא יודע איפה הם נמצאים. אז אולי בזה אני יכול לעזור לך. אז זהו, אז נגיד אינישטיב, אני לא בטוח איפה הוא נמצא כאן בסיפור הזה. זה תחת יוטיליטי. אז זהו, כשאני כותב יוטיליטי זה רק מציג לי גרופ יוטיליטי, וכשאני מוסיף את הגרופ יוטיליטי ועושה אקספט, יש שם רק אינספיריישן. זה תחת ה... רגע, אמרת אינישטיב? כן. זה קומבט. קומבט, בוא נעשה. כן, לפחות אצלי, כשאני מצביע ליוטיליטי... הנה, גרופ קומבט. זהו, כשאני מצביע ליוטיליטי, אז על הסטנדרטי היוטיליטי, אז הוא מראה לי שתחת קומבט יש רול אינישטיב. יפה, נכון, הנה, זה היה בקומבט. לא, עכשיו מתאכפת לי, אני רואה attributes מכיל את skills ו-abilities, spells מכיל את ה... אולי הוא מראה לי זה רק אני עורך את זה? לא, הוא מראה לי את זה גם כשזה נעול. אז זה נחמד. אני בסדר עם איך שזה כרגע, אבל... אוקיי, טוב. כן, אפשר גם... כן, אפשר גם לעשות other settings, ואז נגיד ב... אם יש לך את הגלגל הזה, ואז נגיד... בלי נגיד show title, למשל. או, אחד חזר. וואו! לא, אני ממש שמתי לב, אני חושב לפני כמה שבועות, שאם אני פותח את הדבר הזה, על דברים מסוימים אני יכול להצביע, זאת אומרת, בעיקר זה משנה לי על ספלס, אני מצביע על ספלס, והוא פשוט פותח לי את הכל. הוא מראה לי את זה שם, אני לא צריך לחטט בתוך הדף דמות. כן. או פיצ'רס, או דברים כאלה, הכל כתוב פה. מה שכן קצת מוזר, זה נגיד, יש לי את ה-utility role initiative הזה, אבל אם אני עושה ב-other settings, מוריד את ה-v מה-show title, הוא עדיין מציג את הטייטל של הקומבט, ואז הוא מציג את האפשרות הזאת. שזה קצת מוזר. לא יודע. הטייטל זה של הבטן. הטייטל זה של הבטן, אתה יכול להחליף את זה בתמונה אם אתה רוצה. לא, הטייטל הוא לא של הבטן אם אתה לוחץ מקש ימני על האפשרויות עצמן. אני לוחץ מקש ימני על האפשרויות עצמן? לא. כן. נגיד הוספת עכשיו גרופ ספלס, ואתה עכשיו מצביע על ספל מסוים ועושה מקש ימני. טוב, כאן זה לא עובד בדיוק. אבל אתה צריך על המקש ימני על הכותרת, יותר נכון, לא על הדבר עצמו, נגיד. מעל כל ספלס יש לך כותרת שם. אוקיי,
וואו, זה הרבה יותר מורכב ממה שחשבתי, מגניב. רגע, סטרנג ואינישטיב, מה מצאנו עם הבחורים עליהם? לא, אז זהו, לא מצאנו כלום. בינתיים מה שקרה זה רק ראיתי את היצורים האלה, ואני מודיע לכם... זה סירת הטייטל. זה סירת הטייטל. אבל עדיין רואים אותו, לפחות אצלי, הוא פשוט אפור. אתה במצב עריכה. הבנתי, ואם אני נועל... נכון, יפה. נכון. עוד שהם גם חייתי בשיר הזה. יש סיבה שאני לא יכול לזה שיר עכשיו? או לסייב אותה? כן, כי אני בדיוק בא לספר לכם שאוקיי, ראיתי את היצורים... אוקיי, אז ראיתי, יש ארבע יצורים למעלה, נראה שהם כרגע לא שמים לב אלינו והם מרוכזים במשהו שאולי מגיע מהמדרגות, או הם פשוט שומרים על המדרגות, אני לא יודע. זה נראה כאילו כולם מסתכלים על הקיר. על הקיר? כן. על הקיר הזה. על הקיר. כן. הבנתי, זה נראה פשוט כאילו מסתכלים על הקיר. מה אנחנו יודעים על היצורים האלה? אחד מהם נראה מאולתר. אבל השני פרופר. אוקיי, בכל מקרה. לא יודע, מה אתם יודעים עליהם? לא יודע. נתקלנו בכאלה, נראה לי, אם אני זוכר, יש להם יכולות פסיוניות מעצבנות וזהו כל מה שאני זוכר. זה יכול להיות שאני מתבלבל לך. מה מגלגלים? אני חושב שנתקלנו בהם פעם אחת. זה דבר שם, זה יהיה בפלוס אחד, ואתה מגלגל straight intelligence. אז 19, עולה לך 2 לדעת שזה נוסיק, CR2. מה הסוג שלו? אבריישן. שיר, את רוצה לדבר איתם, את אוהבת לנסות לדבר עם יצורים מוזרים. אפשר? רגע, אתם רוצים לדבר משהו? מה... איפה הטבלה הזאתי? אני זוכר שיש אותה, אבל אני אף פעם לא זוכר... אני אשים אותה שנייה ב... אני... כן, זה נקרא קוגנישן מקניק, ואני פשוט פותח את האוטומט, אתה יכול פשוט גם לבקש דברים, ואני אתן לך... הנה, בצ'אט. אני אשמח אם תשלחו לי או תביאו אותה. בצ'אט. כן. ביי, אני אוכל... טוב. אם אתה רוצה, דבר על... על hidden offensive או spatial powers וזהו נראה לי. זהו, hidden offensive. hidden offensive, רן. hidden offenses. המבט שלו מרכיב חומר חי. כן, כמו שאמרתי, הם גורמים לאיזה madness כשהיה לנו פעם קודמת. סבבה. מדנס. ספיישל פאוורס אתה רוצה? ספיישל סנס. שאלה נהדרת. יש להם טרוסייט 120. אוו, טרוסייט. זה הסיבה, כי אני רואה שהם בוהים במשהו, אז מעניין, רואים משהו שאנחנו... יפה. ליטל מורטל לא רואים. אוקיי, מגניב. אתם יודעים, יש לי חבר שיש לו טרוסייט. סוריאל היה שם. נכון. יא, בוא נעשה אבל לדבר איתם קודם. כן, כן, רק אומר, אפשר עוד להשתמש בו אחר. את יודעת אנדר קומן? כן. אני יודעת גם דיפ ספיש אם צריך. זהו, אני מתכוון, האם את צריכה טאנקס? לא, אני יודעת אנדר קומן, אני יודעת דיפ ספיש. יאללה, אז בבקשה. רגע, שנייה, יש לנו עוד זה. לא, רגע, דיפ ספיש? לא היה לי כתוב? דאמפסטאט? דאמפסטאט. לא, אין לי דיפ ספיץ', תתעלמו מזה. זה דמות אחרת, זה דמות אחרת עם דיפ ספיץ'. קריזמה. קריזמה דאמפסטאט. נחמד. זה טוב. אפשר לעשות להם בנישמנט. זהו, בדיוק, בנישמנט. אתה רוצה next common known fact ו-common alignment? כן. שור. Next common alignment, common alignment. common alignment זה neutral evil. סליחה. Evil! Evil! Next common alignment זה ש...
לא רק שיש להם עין גדולה ויכולת להבחין ב... ב... בהרבה דברים שבדברים תרגילים לא שמים אליהם, יש להם גם תפיסה טובה מאוד. אוקיי. אז העובדה שהם לא שמו לב אלינו היא חריגה. אני, כמו שאני אמרתי לשחר כשהוא הגיע, כשכל... אם מיד אחרי שאני מתאר מה המצב עוד לא עשיתם שום דבר, אלא אם כן הם ציפו לזה, אני אניח שעדיין לא שמו לב אליי. אז טוב, אז... שיר... It's like a creature that need a little fire in their life, if you know what I mean. אז שיר תתקרב ותקחקח בגרון. אוקיי. אני הולך פה? כי אני לא רואה אתכם מתקדם. כן, כן, ואומרת... ברגע ששיר מתקדמת, שלום. אז, הם כולם כזה... שלום חברים. הם עושים כל מיני קולות שהנויז סופרשן שלי לא נותן לי לעבור. בעיקר נשמע כמו... בעיקר זה נשמע כאילו... הם מסובבים לכם את הראש, מסתכלים לפה, מסתכלים לשם, וכאילו הם מנסים לבחון את שיר מכל כיוון, מכל מימד, ותוך כדי שהם עושים את זה, זה נשמע כאילו כל הסחוסים שלהם מתפוקקים כל הזמן. הייתי בטוח שלקחתי לדיפ ספיץ', אתה יודע. אז אין דיפ ספיץ'. אני לא מוצא את זה. אתה רגע, אתה צריך טנג או לא? אל תעצבן. אני נראה לי... נראה לי שצריך, כן. אז שנייה. אם הם לא מבינים, אז כן. איך שיר דיברה אליהם? היא ניסתה באנדרקומן, אבל זה לא נראה כאילו זה פעל. אז מה היא אומרת להם באנדרקומן? שלום. הם מסתכלים עלייך, מסתכלים על אחד על השני, ומחזירים לך באנדרקומן. שלום, שלום, אוכל, סנאק, פוד. לא, אבל אפשר לתת לכם קצת חטיפים אם אתם רוצים לאכול, אבל אנחנו נרצה בתמורה לזה את העזרה שלכם. הם מתקדמים כמו זומבים של רומרו. זאת אומרת, כזה, כזה, כולם כאלו מוזרים עד שהם מתקרבים אל שיר ומקיפים אותם. שיר תוציא... כן, שיר תוציא 4 מנות ראשנס של בעיקר בשר מיובש ופטריות שנעשה עליהם עבודה. הנה, קחו. הם מסתכלים לשיר, הם כאילו מנסים להסתכל לשיר לתוך הראש, ואז היא מציעה את המנות, הם מסתכלים, מביאים לזה מבט אחד, ואז חוזרים להסתכל עליה, ו... פה אני רוצה שכולם יגלגלו אינישיטיב. אוקיי. אני אגלגל להם רק אחד, כדי שזה לא יהיה מעצבן. You're not in active combat. You are now. נורמל. וואו, גלגול גבוה עשיתי. הם ראשונים. הם ראשונים. ציפיתי שאתם תהיו ראשונים. זה, נראה איך הם יגיבו, ואז... בדיוק. ואז נעשה להם beat down to plop, אם הם לא ירצו. האם יש אתם שלהם טוב, אבל לא כזה טוב. תקשיב, יש לנו רק דמות עם 18 ו-14 דקסטריטי. ושמול דקסטריטי עם אדוונטג' זהו, רק נדבר גם עם אדוונטג' אז הם באים ומסתכלים וזה מה שקיבלתי באדוונטג' שזה כמו זה עם 18 13 זה הרבה אז הם מנסים כזה באמת לבחון את שיר זה באמת נראה כאילו הם מנסים יודעים מה? רק נראה שיר יגלו אינסייט שור. למזל שזה גם רגנר ולא רק שיר. אז אני חושב שבאמת שיר מסתכל, קולט את זה כמו האיש הנורא שיר המתרובת שמגיע לאזור של הילידים כזה לא קולט מה התקסים פה, אבל רגנר זה נראה כאילו הם מנסים להבין איך נכנס, את הקונספט הזה של גולגולת ואיך נכנסים פנימה. הם... כאילו לאכול? ביגן. לא, זה נשמע כאילו הוא אומר שזה ה... מיינד פרסייט האלה, איך קוראים להם?
אלה הם האויב ביותר של שיר. אינטלקט דיוור? הם יותר מהירים כנראה מרגנר ושיר, וזה נראה כאילו כולם פחות או יותר עם התפרים הענקיים שלהם מנסים להיכנס לתוך הראש של שיר, או לפחות להוציא את מה שיש שם החוצה. אוי, שיר... It's go time. אחד, שתיים. זה כמעט פגע. שלוש. It's shield time, בשנייה נפעיל את האפקט. מהר. אנחנו לא סופרייז. ב-27. אוקיי. אני פשוט שתמש באותו אחד. אז זה הרביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני. טוב, אנחנו ניסינו. אז כן, נסים ככה לתפוס את שיר, ואז כזה אתם רואים שהם חורטים על המגן הכחול שלה, ולא מצליחים לחדור ממנו, וזה נראה להם מאוד מוזר, זה בדרך כלל קל יותר. טוב. אתה רוצה לעשות רדי אקשן פיירבול, אלון? כי אתה נראה כאילו רצית מקודם. אני נורא רציתי, אבל אז יש שיר ורגנר באמצע. אני לא באמצע, אתה יכול לעשות פיירבול ולא לתפוס אותי. רדי אקשן. זה נכון, אבל... אתה יכול לעשות רדי אקשן. רדי אקשן, שוב. כן, תגיד, תתרחקו. כן, אני אגיד לכם בראש, תתרחקו. It's fireball time. אוקיי. I will prepare a fireball רמה 3. אוקיי. אני אזוז 10 בשביל השעה הטובה שלי. בסדר גמור. אוקיי, אני אתרחק אחורה. אתה יכול לקחת את הקופות אוף אופורטונטים בעלך, אבל לא נראה לי בעלך. לא, הם לא. אוקיי. אקסלנט. הם סינגל מיינדד. נחמד. אוקיי, מעולה. ואני אטיל על אחד מהם... לא, אר! רגע, אני רואה שהם לא עושים כלום. לא, יודע מה, אני פשוט אטיל על אחד מהם איזשהו קנטריפ נחמד. אטיל על סיקרט פליים, כי למה לא? אוקיי, הצליח. טוב, שהיא רואה שהם לא מביאים מכה לרגנר, אז היא מחליטה גם היא ללכת אחורה פשוט. אז לפני שאתה הולך. אוו, נו. כן, כן, תגלגל את המתקפות. כן, אבל אם אתה לא שם, הוא אומר לי שחרר בית ריינג'. אה, אז חשבתי שבאת, שהיית מגלגל אותה לפני שעזב את העכבר. זהו, אמרתי לפני שאתה הולך, אבל עזב את העכבר. 1, 2, 3, 4. אוקיי. ושיר הולכת לפה, ועושה Ready Action Eldritch Blast על מי שישרוד את הפיירבול. מהאויבים. נותן דבר, פיירבול! נראה שכולם הצליחו, אני לא רואה את הפיירבול שלך. לא, רק אחד הצליח, ערן. רק אחד. רק אחד הצליח. כן, אחד הצליח. והוא במצב הכי טוב. למה אני צריך לעשות קונסנטריישן? איבדת קונסנטריישן עכשיו לזה שלך. איבדת קונסנטריישן לטק מג'יק, כי עשית רדי אקשן לסטייל. אז ככה טק מג'יק פעיל, כן. איך זה דיוק שהוא עושה רדי אקשן? שנייה, שיר עשה רדי אקשן. הוא מסיר את הפיירבול טמפלייט, איזה יופי. כן, שיר עשתה רדי אקשן לאלדריץ' בלאסט על מי שישרוד. אז טוב, אז בוא נתחיל מהזה שיש לו מעט חיים. לסינגל מיינדד נזרוק איזה... נזרוק 3 עליו ליתר ביטחון, כי זה נראה כאילו יש להם הרבה חיים. ספיילס. רגע, זה לא ספלס, זה למה אני לא מוצא את הספלס שלי. זה לא כזה הרבה חיים, זה 27, הוריד להם כמעט הכל. הוריד להם בערך... סבבה, אז שניים על סינגל מיינדד, אחד על פוקר. 27, לאחד זה הוריד כמעט בסוף, ולאחד זה הוריד בערך חצי. או, למה זה כמות חיים, נכון. שנייה, מי הצליח מביניהם, אנחנו יודעים? לא. לא. טוב, בואו, אז שיר תזרוק 3 על מייג'. אני מניח שזה או זה, או זה. כן, אז ברדי אקשן, שיר תזרוק 3 על המייג שיפט.
כי זה הרדי אקשן שלה. באמת לא גלגול רע שלי. כן? הופה, מסאג' המוזרק לזרוק אותו 10 פיט אחורה. תימדתי שזה טיפה אלכסון הצילה כדי שלא יצא לי מהדווח, אבל סבבה. 2. לא, זה הכל בבת אחת גם ככה. ו3. אוקיי, כבר. וידוי הריגה. אז זה כן, כזה... כן, גילגלתי פעמיים מקס דמג' לא, זה לא מקס דמג', הנזק שלי עכשיו יותר גבוה. אז זה כמו בסרטי חייזרים האלו שהחייזרים רעים וכזה קשו וכזה נופל אחורה לתוך המדרגות עיסה של... פלק, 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 בום, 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 בום. ושיר אומרת להם באנדר קומון, למה אתם לא רוצים לדבר עם קומי אליכם? אנטר. כאילו זה לא היה תורי, זה היה תורי גם ככה. כן. לא, זה לא היה תורי. כן. אז זה כן היה תורי. לא, זה היה רדי אקשן שלך. לא, זה היה תורך. זה היה תורי, אני לא, כאילו, או שזה... כן, לא היה לי סיבה זאת רדי אקשן, אבל הוא מסתקף בתורי. נכון. סבבה? כן, אני אבטר על, אתה יודע מה? אני, לא, אני אבטר על הבונוס אקשן, הם לא מספיק חזקים בלבזבז את זה. אוקיי. אז הם ממשיכים לפלוט מילים באנדרקומן ששיר כנראה מתרגמת לעצמה. אני חושב שאנדרקומן זה לא השפה הראשונה או השנייה שלה, זה כזה אוכל, מנתק, חטיף, והם הולכים לכיוון רימה. אגנר, נראה לי הם רוצים לאכול אותך עכשיו, אבל לא נראה לי הם יכולים לפתוח את האריזה. זהו, וגם הם ינסו להיכנס פנימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. טוב, הם מתחילים להיות מעצבנים. To spirit guardians or to not spirit guardians? This is the question. רגע, אין מה לבזבז דברים על יסורים חלשים. כן, כן, הם די חלשים. זה חושב שזה ממשיך 10 דקות, אז אנחנו הולכים פה למעלה כמה דקות. טוב, בכל מקרה עבר סטוחה. בוא פשוט נהרוג אותם. Let's do it. That's what we do. That's what we do best. This is how we do. רגע, שנייה. לא לחצתי על ה... מה, היה טרגט על פרופר. והוא הצליח. הוא עשה 3-8. כן, אבל לא נורא. זה ללחוץ על הקונטרול דמג'ד. לא משנה. אוקיי, ואני אעשה זאת אחורה. רגע, למה אני לא יכול to un-target myself? בוא, יופי. אז אני אלך לכאן. רגע, שני תקסות פוטנטי, 1, 2. למה 2? כי יצאת מהטווח של 2. נכון. צודק. יאללה, ו... רדיאנס. הנה. אני יודע. זה לא דוחף, נכון? לא. עשה כמות יפה של נזק, אבל. כן. זה היה אקשן, וזהו. אין לי צורך אפילו לבזבז בונוס אקשן הזה. טוב. שיר תלך 1-2-3. קרוסלה, תפסיקי להיפתח לי מול הפרצוף כשאני מנסה לחוץ על דברים. זה... 1? אוו... טו? אוו... פרי? אוו... אני מאוד שמח שזה פעל כמו שרציתי. אז רגנר... תלך 1-2-3, 1-2-3. רגנר שולח עליהם בלאסט של אנרגיה, הם כזה... ואז כי מסתכלים בחזרה, מסתכלים בין רגנר לשיר... פוט? פוט? ואז... זה כאילו מסגלים כיוון שיר פוט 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 ומשתנות. הם ממש לא יוכלו להבין את המסר, אה? כן, לא יודע, אבל זה היה משעשע שספרתי את המתקפות שלי באמת, הוא פשוט כן. בוא נראה אם בראש שלהם היה משהו מוזר ונראה מה יש בקיר שהם הסתכלו עליו. יכול להיות שהיה להם יצור בראש? כי הם התנהגו מוזר יחסית. אברוס, בוא נבדוק. ראינו את המוחות האלה פעם.
וזה מוחות. אינטלקט דיוואור. פגשנו אינטלקט דיוואור פעם. בקומה 3, באלה עם הגובלינים. רגע, זה היה אותה קומה עם המיינפליירס, לא? כן. היה מיינפליירס. אז רגנר היה שם. רגנר היה שם. כן. אז הוא מזהה אינטלקט דיוואור. ואינטלקט דיוואור, אנחנו יודעים, יוצא אחרי שהורגים את הגוף. אם לא ראינו את זה יוצא... אז זה לא היה אינטלקט דיוואור. אז זה לא היה אינטלקט דיוואור. האמת של... אני לא יודע, ממה ששיר אמרה, תרגמה לפחות מה שהם אומרים, הם לא נשמעים מאוד חכמים בכל מקרה. הקירות במסדרון הזה, הם לא... הם לא אותו אבן אדומה שחורה שיש בשאר המקומות. זה נראה כאילו על האבן הזאת מישהו שם כמה שכבות של גבס או משהו טיפה יותר איכותי ואז צייר עם איזמל כנראה. יש פה חריטות על גבי חריטות לאורך מטרים על גבי מטרים של מסדרון משני הכיוונים וגם ליד המדרגות של מה שנראה כמו תמונה משפחתית אחת עצומה. ואתם יודעים, אפילו יותר מזה, רגע, מה אתה עושה פה? אוקיי. אפשר אפילו לראות שזה משמאל לימין, זה מגיע כמעט עד הדלת, הציורים. משמאל לימין זה גם כתוב, כאילו שנים של התקדמות ואנשים שנוספו וכל זה. ואתם לא מזהים שום פרצוף שלא נראה לכם מוכר, שום תלבושת. למען האמת לא. יש כמה תלבושות שנראות כמו מה שניתן נהוג האופנה של ווטרדיפ, וחלק נראים כמו סוג של אותה אופנה, רק ישנה יותר, וכשאתם הולכים הכי שמאלה אתם רואים ש... טוב, אני לא מוצא פה שנה מדויקת, אבל זה לפני, זה 1200 ומשהו. אוקיי, רגע נסתכל לכם, אתם יודעים, זה מאוד מוזר. קודם כל הבנייה כאן היא בנייה מאוד איכותית, הוא נוגע בשיש על הרצפה, על הקירות, ואני לא מזהה את הבנייה, וזה משהו שלא קרה לי כל כך עד עכשיו. אני לא יודעת, אבל הם הסתכלו על החלק הזה והשאיר דופקת על הקיר עם היד. אולי יש שם משהו. אולי זה אילוז'ן. ממה שהשאיר דופקת זה מוצק. אני חושב שאולי... אולי רק עם ראייה כמו שלהם ניתן יהיה לדעת מה יש שם. אתה רוצה להביא לאברוס לבדוק לפני שאתה מזמן אותו? אני לא מתכנן לזמן אותו עכשיו, קודם בואי נסיים להמשיך לחקור, אבל אולי נזמן אותו עכשיו, אני לא יודע. אוקיי, כאילו, הגלגול הקודם של אברוס עדיין חל או שזה חדש צריך? מה? הגלגול הקודם של אברוס עדיין חל או שצריך חדש? לא, עדיין חל. עדיין חל. אברוס, אתה רואה משהו? למה הם הסתכלו? מה אתה מנסה לבחון? מה אתה מנסה למצוא פה? אני מנסה לבחון האם הם רואים פה או פה משהו מיוחד, הם היו בהלם, האם יש פה משהו, אני כאילו חושב שאולי יש משהו נפטר מאחורי, מה נפטר מאחורי הקיר, אולי זה איזה אשליה או משהו באיזשהו חלק בקיר הזה או... ממה שאתה מסוגל לבדוק זאת לא אשליה, זה מוצק. איפה שאתה בודק, זה נשמע מוצק, אין שום דבר מאחורי זה, אתה לא מוצא שום hidden catches, אבל אתה שם לב, כשאתה מסתכל מקרוב ומנסה למצוא דברים סודיים, אתה רואה שהחריטה פה מושלמת. אם היית רואה דבר כזה בימינו, ההנחה הראשונה כנראה הייתה משהו בסגנון של מישהו עם דרמל ממש עדין, עבד על זה שעות, ממש בעדינות, אבל אין פה סימני כלים. אין פה, אין פה כיווני חריטה, אין פה שום דבר שמראה איך הם עשו את זה. רגנר, אתה מזהה את הדרך עבודה פה? כי כאילו, אני לא... זה מושלם. אני... מושלם!
אתה אומר לי, אני מסתכל על הדבר הזה ואני נפעם. אתה יודע מה, אם מישהו במשכלה והכיוון חשיבה של אברוס היה חושב על זה, זה היה נראה כאילו מינימום איזה ביהולדר עם דיסינטגרייט ריי ממש קטנה ומדויקת עשה את העבודה הזאת לאט ובזהירות. יכול להיות שזה מיני ארטיסטיק ביהולדר. אוקיי, תראו, אני מזמן את סוריאל, אבל ברגע שאני עושה את זה אנחנו נעשה קוויק רן למייז הזה, אתם מבינים? אנחנו רצים מחדר לחדר. כן, אבל שנייה, תן לי לנסות משהו. תן לי רגע לעשות דיטקט מג'יק ודברים כאלה קודם. אוקיי, תעשו את הדברים שלכם ותגידו לי כשאתם מוכנים. כן, ושיר מחזיקה את הראש ואומרת, זה לא יכול להיות אמיתי, זה לא אמיתי. זה יותר מדי טוב לפי מה שהם אומרים, זה לא מי... אתם to disbelief, יש חשד סביר שזו אשליה. גלגל investigation. גיידנס. זה הזמן לגלגל... אני אתן לך גיידנס. שמורדין יעזור לך להבדיל בין מציאות ודמיון. ואני תופך לה על הכתף. אה? הסיכוי, אהבתי איך שאמרת את זה. מה, בין מציאות ודמיון? כן, זה היה מאוד יפה, אהבתי איך שאמרתי את זה. תודה, תודה. אתה מגלגל די ארבע, נכון או שאני? זה מספתי את האפקט, זה גלגל לי. חלק מהאפקט. יופי, נהדר. אנחנו לא רואים את הגלגול? אני אגיד לך מה. רגע. אני אגיד לך מה, אני גלגלתי אחד טבעי, אבל השיר היא סורסרר והיא יכולה לרמות. לפחות פעם אחת. This one time she can do. אז ולכן היא תגלגל את ה-D20 מחדש תמורה סורסרי פוינט אחד, כי אני מניח ש-0 זה כישלון. או, זה לא הרבה יותר טוב. האם ה-DC של הלחש גבוה? לא, 15, ה-DC הוא בדרך כלל 23 במבוך. תארו לעצמכם בהרי פוטר זה תלמיד חדש מנסה לעבור לרציף 9¾ אבל הוא פשוט נתקע בקיר. הוא בוחר את הרציף הלא נכון. ואז הוא מנסה אולי פלטפורמה אחרת, והוא עדיין נתקע בקיר. אז זה פחות או יותר מה ששיר עושה כזה, לנקודות מסוימות לאורך כל הקיר. כזה, זה אשליה, it's all in my head, זה אין פה שום דבר, וזה מוצק. עבור, עושה את זה יותר טוב למצוא אשליות, תעשה את זה אתה. די, נמאס לי. אני עושה detect magic. האם אני רואה אשליה? אתה אשליה, אברוס. אל תשכח שאני יכול להשתמש שמניילוס מג'יק אורה, כמו שדיברנו עליה. לא, אין כאן אשליה. אין פה אשליה. טוב. אז כנראה שזה רק סוריאל יכול לדעת. בסדר גמור. רע לסוריאל. סוריאל, אני מזמן אותך בשם של מורדין, בוא לעזור. הלו. סוריאל. סוריאל, טוב לראות אותך ידידי. מה פספסתי? אנחנו מסתכלים על הקיר כי יצורים בעלי ראייה מיוחד הסתכלו עליו, האם אתה רואה בו משהו מיוחד? זה נראה כמו חריטות של משפחה. הראייה שלך אבל לא נותנת לך ראייה מעבר לזה? אתה רואה אותו כזה. לא. טוב, בסדר, אז בואו נתקדם. עכשיו שאתה כאן איתנו, אנחנו רוצים לעבור כמה שיותר מהר כאן במבוך. שתוכל לעזור לנו עם סכנות אפשריות. כן, סוריאל, אנחנו רוצים, בוא. כן, סוריאל, בוא. אני לא אגרו אותו סטפ ביי סטפ, רק תזכירו לי אחר כך. ערן, זה לא מובינג סטלפלי, זה מובינג... יש כאן גרל! There's a grailer, guys. I have no idea what a grail is. אני לא רואה גרל. אפשר לי, כי רואים כאן יצור, ואם אני אצביע עליו, אז כתוב גרל. טוב, ערן, זה אדמה זווית שלך, אתה רואה. שמעת מה אמרתי? We are not moving, אנחנו לא זזים בזהירות, we are moving rushingly. כן. זה גם נראה כמו חדר איכותי ואפק כמו כל אחד שראיתם פה עד עכשיו, חוץ מזה שהחלק הדרומי שלו, נראה כמו, זה פשוט, יש קיר, פחות או יותר מהדלת, הקיר השני, עשוי מאיזושהי עיסה, משהו שנראה כאילו יצור
לאס עצים ועוד כמה דברים שאתם תחשיבו לכלו נעימים, ערבב הזה עם רוק, ואז מזה הם בנו את הדבר הזה, ויש פה כמה חורים לכניסה במקום הזה, ואני חושב שמד כזה, רגע נפתח את דלת ויש שם גרל! אז מה זה גרל? אני לא יודע, אבל זה גרל! אז אתם די עוררתם את, את הכברת, ואתם שומעים את כל הסקיטרינג שבפנים, דברים זזים. אני מניח שזה מה שהוא חושב עליו כשהוא אומר גרל, סוג של מוח מרחף עם מקור ובצורת מדוזה. או דאם, זה נראה כמו זו של ביולדרים. מה? גרל. בגלל שכבר קראת לכולם, That's not a holy grail, guys. That's an unholy grail. An abomination. אני חוטף ממך psychic damage, שיר, תפסיקי. Kill it with fire. באמת, נוציא את כל שאני... Add a fireball. Holy hand grenade. לא, יש להם cover, לא fireball. כן, אוקיי, אז רק אחד, נשתמש באחד כדי שיותר פשוט. סבבה, אז אני מניח שאנחנו זורקים. יש טיפ, נורמל. אוו, 15, איזה גבוה! לא כמו 17. אה, אני על 17! זה לא כמו 15, איזה גבוה, וואו! התגלתי אחד מתחתם. ועדיין נעבור לסוקף את כולם, כמו תמיד. כן, אז... To illustrate the situation, אחד מהם ינוע חוצה על ההתחלה, ואתם רואים את היצור הזה, וגם הוא עושה קליקים כאלו עם המקור שלו, ונראה שהוא חושק ברעתכם לפחות. סוריאל גם צריך אינישטיב, לא? כן, לכן אני אומר לכם תזכירו. הוא גם אמור להיות מאחורינו? סוריאל, אני בוחר בך. מתקפת ברק. סוריאל ראשון. או, אוקיי. מתקפת ברק, אני לא יודע איך לעשות את זה. ערן, תזכיר לי מה זה היצור הזה, סוריאל? קווטל. קווטל? הבנתי. אני זוכר שיש לו שייפ שיפט, אני לא זוכר מה עוד יש לו. יש לו צ'יינג שייפ. צ'יינג שייפ? הוא עושה קסמים? אתה יכול לכתוב לי את הקווטל הזה? את השם? בצ'אט? זה פשוט לחפש... ומטוטה ממך? איזה סלסטיה? אני לא יודע לקרוא את המילה הזאת. זה היה טלפתי. CR4 סלסטיאל. אני לא יודע גם את זה. נו באמת. שחר, יש לו support spells, אין לו שום דבר אופנסיבי בלחשים או בטווח. או, הנה. אני מניח אבל שיש לו איזה... משהו חוץ מפולימור שיכול לעשות. אתה יודע מה? עכשיו קרב? You handle it. פיין. שור, אתה נותן לי אותו? כן. ייי! אוקיי, בוא נראה כמה מובמנט יש לו. שחר, אני הולך להציף את כל האזור ב-Seeking Radiance. אז לא לשלוח אותו בפנים, אתה אומר. לא. אוקיי. הוא אוהב לרחף, ויש לו מהירות, יש לו 90 פליי. כן, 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 אני מסתכל עכשיו על היכולות שלו. הוא לא מרחף, כשהוא לא זז, הוא פשוט כזה יושב על הזנב שלו, אבל יש לו 90 פליי. כן, אוקיי. כאילו, אתה רוצה לשלוח אותו לעשות קונסטריקטים בא לך, או... לזרוק בלס איתו שזה יהיה שימושי. טוב, בלס. שור, הוא יעשה בלס up to 3 characters. טוב, אז הוא יעשה בלס לרגנר, לשיר ולאברוס. בלס אס, with your power. הוא יעשה בלס לעצמו גם? זה עד 3 יצורים. כן, אז לא... אני לא רואה שהטלת את זה, אז ככה, מסמנים את כולם. רגע, הבנתי. בוא נגיד את זה ככה, הפטיש של הרגלר עדיין יעיל. יש לו את הלחשים ממש כאן, הבנתי. טוב, אני אעשה את זה פעם הבאה. אוקיי, אני אעשה את זה פעם הבאה. אני שמתי על עצמי את האפקט של בלס, שימו גם אתם. כן, כן. נראה, אני לא באמת שם על עצמי גיידנס, אני רק שם גיידנס בתור אינאקטיב, כדי שיהיה לי נוח לעתיד. אני אוהב את זה שהבלס זה פשוט עכביש.
זה... זה אמור להיות... מה זה המוח הזה? מה זה הראש הזה? זה הגרנש. לא, הראש, האייקון הזה של הראש, זה כאן. קונסנטריישן. אה. אה, כן. זה לא רק מביש, זה אמורות מגן עם כנפיים שחר. איפה? זה נמצא בקונבינינט אפקט, פשוט תכתוב החיפוש בלס. אני לא אמרתי הכביש, אמרתי הטלף נראה לי. זה עדיין, מבחינתי זה הטלף עדיין. או, רגע, נסיים את אורך. Everyone is blessed. A convenient effect. סידרתי זה. איזה יופי, אנחנו בועקים. רואה את אחד מהם, אני מתקל עליו, אני מכוער. הוא מכוער. זה האמת, עבור סולחי. אברוס הולך רק עם האמת. אל תשפוט מוח לפי איך שהוא נראה, אברוס. מה שאברוס עושה. זה חלק ממה שמדעי המוח עושים. רן, מה אנחנו יודעים על גרל? לא יודע, מה אתם יודעים על גרל? I don't know. מה אתם יודעים על גרל? שמישהו גרל אינטליג'נס. אברוס? אברוס, מה אנחנו יודעים על גרל? שיר שואלת בתור, ובאים קרקטר. עכשיו שיר, 23. גרל is a CR3 aberration. לא דבר קישן. אתה עוד מה ממשיך לכתוב לי באותיות לא ברורות. דמות מהיר. כן. כן. הנה, הנה. אני זורק לך את זה לצ'אט שוב. זורק את זה שוב, תודה. אתם יכולים גם לעשות את זה, זאת אומרת, זה אמור להיות החלטה של כולם, שמשתמש במישהו יגיל הכי גבוה. סגור, בוא נעשה את זה. אין סיכוי שמישהו מגלגל מעל ה-23 הזה. כן. I'm just saying. 20 TV זה פחות ממה שהוא גלגל. אני זורק לך אפשרויות. אוקיי, כן, רזיסטנס, אני בעד. רזיסטנס. אוקיי, רזיסטנס, אין. הידן אופנסיב. Hidden offenses. N. N. Special power, sure, can. Special power. N. Relative HP? Wow. Relative HP, כדי שנדע כמה לחשב בומבר בין פנילים. זה Relative HP. ואני אקח... נמוך משמעותית משלכם. שזה לא אומר לנו הרבה, כי יש לנו טריפל דיג'יט HP. Special senses, זה בהשוואה לאברוס. כן, זה בהשוואה לאברוס הרלטיב? בהשוואה לאברוס, משמעותית נמוך משלך. יופי. והידן senses? הידן senses. רגע, אין דבר כזה הידן senses. הוא משקר לך. שילבתי את אינסיב ואת אינסיב. It's a freaking huge brain. יש לו בליינדסייד 60 וזהו. ערן, אתה שכחת להוריד 3 נקודות על הרלטיב HP, אז הכל ירד. אוקיי, אז זה לא... כן, אוקיי. טוב, יאללה. זה לא, זה כן אני רלוונטי לנו לדעת על הסנסור הזה. אבל 60 אתה אומר, יאללה. טוב, אני אומר רק אתכם את זה. אוקיי, אבל אתה עושה משהו בתור שלך? עשיתי, תקף. אוקיי, אז תסיים אותו. אתה עדיין עליו. כן, זה... תודה. אוקיי, בגלל שאני חושב שזה משעשע... וואו, תסעתי בדיוק סיימה, אז אני אעשה את התור שלי? לא תורך. לא תורי? לא. לא, עכשיו גרל. אז רגע, נחזור. It is now grill time. תעשה את התור שלי ולכת לכביסה, אבל סבבה. תמתין רגע. אני חושב שזה משעשע, הם מדברים בשפה משלהם, אבל מבחינתכם זה נשמע כאילו הם פשוט אומרים גרל, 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 גרל. הם פוקימונים. זה גרוט, משומרי הגלקסיה. זה אולי גרל. מורדיאן הוא אולי גרל. עושים... למה זה עדיין לא מצחיק. פיק וטנטקלס.
לא, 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 לא. נדבר על האפקט המיוחד שלהם כשזה יהיה רלוונטי. אוקיי. זה לא בהידן אופנסיב שלהם? לא. אתה רואה, אתה רואה בדיוק מה הם עושים, ומה שאתה רואה זה מה שקורה, הם מנסים למשוך, ואז הם מנסים לתפוס אותך עם הטנטקלס. אה, חשבתי שהם מיוחד עם הטנטקלס. אני, יש לי שילד, נכון? בוא נבדוק את הטבעת. תבדוק כמה נשאר לך. אוי, זה הוריד לי אותו לפני שהספקתי לבדוק. כאילו, אני אגיד לך מה, בערב שיר תמלא לך את השילדים, אז יש לך שילדים. אברוס גם ממלא לך שילדים, אברוס גם מגלגל אקסטרה מהמטה שלו. אוקיי, כי מופיע לי קריירה רק אחד מתוך חמש, אז... לשיר היה לך שכים לשים לך בטבעת, אל תדאג. אין לך שילד? יש לי. אוקיי, אשים את זה. אני אשים את זה. כל עוד אומרים אחרת, אנחנו ממלאים לרגנר את השילדים בסוף היום. אוקיי, אחלה. אז אני כותב 4 מתוך 5, ואני אשים convenient effect shield. אוקיי. זה לכאן, והוא ינסה למשוך את שיר. This is very badly. מה זה? איך הוא הגיע לתוך הקיר? לתוך קיר, אירן. לא בתוך קיר. כן, אנחנו ראינו שגררת אותו לכאן, לתוך קיר. יש פה מקום לעמוד. טוב. זה לפחות סקוויזינג. אז רגע, הדבר הזה זה לא קיר? כל הסגול הזה הוא לא קיר? לא, הסגול לא, אבל הבליטה האדומה פה זה כן קיר. אוקיי. או, אין לו מספיק תנועה כדי להגיע, אז הוא ישתמש באקשן כדי להגיע לפה. אוקיי, מעולה, הוא הגיע לאקשן כדי להיות קרוב, איזה יופי. גם זה לא מספיק, אז אקשן נזוז לפה. טוב, נראה לי זה ספירט גארדיאנס. כן. טוב, אם אתה נוצא ספירט גארדיאנס, I will not. פיירבול. כן, ואני לא אשתבש בסיקן אינגרדיאנס אם אתה שם ספירט גארדיאן. תחליטו, אתם רוצים פיירבול? אני יכול לא לעשות את זה. לא, לא, שלך הרבה יותר יעיל בניקוי כזה. אוקיי. כן, armor of agatis, level 5, bonus action. זה, כן, זה חל. אז level 5 זה מינוס 7 פה. מינוס 2 פה. ו... כן, בואו נלך, בואו נספור שוב עד 3, כי אמרנו שיש להם מעט HP, אז... שיר שולפת את המצביעה על החרב על 3 וסופרת להם 1. או, אוקיי, זה מוריד אותם ממש מהר. 2. מתחיל להרגיש. לא, הוא פשוט היה פצוע. עטיף לך את ה... בדיוק בגלל זה לעשות את הזה שלך, כי זה יוריד אותם לאורך זמן, וזה אנחנו נתחיל לבזבז לחשים כדי לעשות כל פעם בוסט, ברסט אחד של נזק. אבל זה נראה שברסט אחד יכול לעזור כאן, שלי זה טוב לאויבים שיש להם הרבה חיים וצריך הרבה... זה... הוא חטף... היה לו פשוט נזק מקודם, הוא חטף... 30 okay. נזק הבחור הזה. הבנתי. בסדר גמור. אוקיי, אוקיי, סבבה. אחלה. ואני הולך מהר לכביסה. סיימתי את אורי. אם שיר תיפגע עם התקפה שכתוב פחות מ-27, היא תטיל שילד על עצמה. אוקיי. שיעור, אני אתן ספירט גרדיאנס רמה 3, לא צריך כרגע להגזים. עכשיו כאילו... רגע. לא, אני לא אעשה את זה. זה בדיוק הטעות שעשינו פעם קודמת, זוכרים? קונצנטריישן? נכון. אני כמעט עשיתי את זה שוב. אני כמעט עשיתי את זה עוד פעם, חבל ש... שיר, אנחנו צריכים שתחזרי לעשות... טוב, נו. אוקיי, אז אני אעשה פשוט... World of Radiance. או, זה תופס את כולם. נכון. בערך. שישה. כאילו. עתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. כן, זה תופס את כולם. אני יכול לעשות את זה ככה, נכון? כן. נייס. משום מה, הוא לא תפס את ה... מה, את זה? את סדישס. ה-DC הוא 20, נכון, ה-DC הוא 20. קון סייבינג תרו. זה גם nope. למשל, אז הוא גם יחטוף 12, וזה בדיוק מספיק כדי שהוא ימות. נייס.
וואו, חברים, אנחנו יכולים לסיים אותם עם קנטריפים. אין לי קנטריפ שתוקף כל כך הרבה, אבל אם אתה יכול לחסל אותם ככה... מה אמרת, קוסם? אין לך כזה קנטריפ שעושה כזה דברים? אולי אתה צריך להיות קלרק של מורדין. אוקיי. עוד משהו? לא. חוץ מלעשות את הבדיחה הזאת. האמת, אני יכול ספירט של וופן. כן, אני אעשה בונוס אקשן ספירט של וופן. נראה לי שזה מספיק, יש כאן הרבה כדי לעשות את זה, אז כן. אני אטיל בונוס אקשן, ספירט של וופן. הנה. מה? או. זה לא, לא חיוונתי, אבל נגיד חיוונתי על זה. אני מניח שזה פוגע, עשרים שלוש. מה האקסטרה דמג' שלו? אז זה מה שזה עושה לו. בוא נשים איזה קאנטר נחות שלי. אוקיי, עכשיו סוריאל. מה? סוריאל... בוא נראה, אם הוא יגיע לכאן והוא יזוז, תהיה לו אותה אופורטונטי משניים, אבל יודע מה, זה בסדר, כי אחד הוא יהרוג עכשיו. הוא יזוז לכאן לאיפה שאני לרגע אחד, אני מניח שהוא יכול לעשות את זה. אני אזוז רגע לכאן, רק בשביל שאני יכול לכוון עליו. אני יכול להשתמש בו, אז אתה רוצה שהוא יעשה את ה... אני יכול גם. כן, אני רוצה שפשוט יתקוף. פיצ'רס, הנה יש לו בייט. רגע, זה לא... הבייט עושה פויזן, אבל הקונסטריקט הוא גם יותר טווח וגם עושה את הנזק. לא הבנתי, הוא עשה אבל בייט ולא ראיתי שירד לו זה כלום, ויש לו ממש מעט חיים, איך לא ירד לו? היה אמור לרדת לו 14 מהפירסינג. זה מוזר כי אמור לרדת לו? אני יודע, הוא מכוון. כאילו, הוא מתורגק. הוא קרא את הסייבינג תראו לא נכון. 14 הרגע. נייס. יש לו מולטיפול אטאק? בוא נראה... לא. טוב, בסדר, ו... ארמור קלאס שלו זה 19. ואז הוא יחזור בחזרה אחורה ואני... אז יתנתקלו אותו ויחתיו. אוקיי, אחלה. למען אמת? כן, שלושתם יתנתקלו אותו גם. לא יודע, שיט, יש להם ריץ'. לא, ארבעתם. נו באמת. טנטקל has reach. לא, בסדר. אני צריך אותו רגע, קרוב יותר. נו. לא הייתי צריך להזיז אותו וזהו. 2, 3, 4. יש. הם כל כך גבוהים. אז בגלל שיש לו להם ריץ' ועכשיו הוא יודע את זה, אז הוא יתרחק יותר, הוא יתרחק לי. לא לתוך הקיר, אחד פחות. כן, לכאן. אוקיי. כן. Is it fireball time? Fireball פשוט יבוא וינקה פה... החלטה שלך, אתה... הם לא מאוד חזקים, אפשר גם להוריד אותם אחד אחד, אפשר לחסוך את הפיירבול הזה. כן, אבל כאילו גם ניפצע וזה, ואז כאילו... רגע, הם תקפו את סוריאל? כן. יש להם ריץ' של 10 פיט לפחות. They have really long tentacles. אוקיי, זהו, אבל הם כאילו זה, וקסם אחד של רמה 3 אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. החלטה שלך. האמת היא שאתה ושיר ביחד, אתם עושים נראה לי מספיק. כן, כן, אז בגלל זה אמרתי, לדעתי לא צריך לזה, אבל בואו, החלטה שלך. אז אני אתקוף אותו, עם... אלט? אלט או משהו אחר. שיפט. תחזיר לו את השמונה. כן. לא נורא. לא נורא.
That's why I prefer attack rolls and tower levels. אוקיי. הוא יתקדם לכאן, הוא יתקדם לכאן, ולכן שני ביק על רגנר, שלושה טנטקל רגנר. אין לי כבר שילד, נכון? לא הגיע תורך? מה זה, הטלתי את זה? כן. לא בטוח. כי הטלתי את זה לפעם הקודמת. זהו, אז אני אטיל עוד פעם שילד. אוקיי, קריטי פוגע בכל מקרה. אז לא, אז אני לא אטיל. Yeah, אבל אתה צריך להוריד את הנזק הקריטי. כן, תגלגל את הקונסנטרשן צ'ק שלך. אני צריך? כן, אתה צריך. צריך בשביל המערכת, זה שעובר אוטומטי זה משהו אחר. פיין, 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 לא צריך לצור חברים. זה בכוונה לא אוטומטי ולא דוחק בכם. בסדר גמור. אתה רוצה, אני יכול לכוון זה לא אוטומטי. לכוון זה לא אוטומטי מבחינתי. לא, אל תכוון את זה אוטו. Do it. פליז לא, אני שונא שזה אוטומטי. ובכלל התקפה הזאת יש קונסטיטושן סייב שהוא שוב קורא לו נכון, אז זהו, לחצתי על קונסייב וזה כתוב משהו עם קלק ווי כאילו, אבל בכל מקרה הוא עושה, שכחתי, מה? אבל הוא הצליח בקונסטריישן, הוא לא יכול להיכשל בקונסטריישן. כן, אבל משום מה, מישהו הזיז פה משהו וזה... אני כזה, רגע, אני כזה, רגע, unconscious ופרון, מה? מה זה הקצורים האלה? רגנר מת. מישהו עשה פאוור וורד, רגנר. אני ניסיתי לסדר את זה, ואתה מבלגן לי. זה יותר חזק מפאוור וורד קיל. אז הוא עושה לך 7 נזק. אוקיי, אני יכול לחיות עם זה. וזה היה הטנטקל הראשון. אוקיי, אז עכשיו 2. ו3. רגע, 22 הוא מיס כי... כן, כי זה נחשב השילד. אוקיי, אני אוריד אותו מה... עכשיו את השילד. כן, כן, אני אוריד את זה מה... טבעת. אוקיי. ואז שני ביגל שיר ושני טנטקלס. וזהו. אני צריך יותר מזל לרגנר. ולא הייתה לי רק טיפת מזל. יאללה שיר, do your thing. רגע, תן לי להסתכל כמה זמן הקס. טוב, אנחנו ככה מתכננים בשעה הזו לרוץ, נכון? כן. אז יאללה, הקס לבל 1. And הקס. קאסט ספייל, תחזיר לו את ה-HP. שכחתי שהוא מוגדר לעשות נזק. כי... האקס שלי כבר עשיתי לו אינקופרייט לוורסטייל דמג'. רגע, בואו נוודא שהוורסטייל דמג' מוגדר כראוי. כן, אביליטי קריזמה. יופי. אז... אחת. כן. שתיים, כיוונתי עליו אז אין לי ברירה, 3. Critically missed the dead target. לול. יפ, כן, אקשן בונוס אקשן אנד טרן. אוקיי. מיי טרן. זה משום מה לא כיוון על האחרון. איזה אקס נשים? נשים אקס של אינטליג'נס, אתה יודע? שור. כי יצורים פה עשויים ממוחות, זה נראה לי חכם. קונסטיטושן סייב... נכשל גם. אקס של סטרנגת, אתה יודע. גרל אחד צליח, אז הוא חוטף 15, ראיתי אותם חוטפים כבר, לא? מה? ראיתי אותם כבר חוטפים את הנזק, לא? כן, אבל צריך לתפוס גם את התחתון שלא תפס. הבנתי. רגע, אני רק בודק משהו. Spiritual Weapon Attack, בוא נראה כמה נזק הוא מוגדר. 2D8 הוא צריך להיות, 1D8. 23 זה קריט מולם? איך אני עורך את זה? וואו, ממש קל לעשות מולם קריט. כן. רגע אחד. טוב, בוא נראה אם זה יעבוד.
ספיריטל וופן אטאק. זה צריך להיות D8-1, אז תוריד את ה-4 מהנזק. כן, כמו שאמרתי, אני אערוך את זה. אוקיי. זה היה סוף תורי. עכשיו סוריאל. אני לא רוצה שהוא יתקרב עוד פעם ואז יעשו לו עבר בהתקפות אופורטוניטי, אבל מצד שני הוא יכול פשוט לא לברוח האמת פעם הבאה, אז... יש לו ריץ של 10, אל תשכח. כן, אז הוא יכול להגיע לכאן. כן, גם להם יש. הוא יכול להגיע לכאן והוא יעשה... אם אתה עושה דבר תעשה בריא יותר, ששירת אוכל לחסל אותו. מאוחר מדי. אוקיי. אתה יכול לחסל אותו. כי הבאתי שהוא ימות, אבל... רגע... למה יש לו מינוס אחד? יש לו ריץ'. כי שם יש מקום, כן, אבל הוא תפס אותו ומלופף אותו. כן, אבל יש לו איזשהו ריץ'. אתה רוצה לומר יש את תמנון ברגע שהוא עושה למישהו גרפל חייב למשוך אותו לתוך הפרצוף שלו? אתה ראית את תמנון עובד? אבל הוא יכול להחזיק מישהו רחוק. הטווח הרחוק שלו זה שם הוא מגיע, אבל הוא לא יכול לעשות את התפיסה המלאה שלו, הוא תופס את זה פנימה. אז תגיד לסוריאל לבוא לעמוד ליד שיר כדי שהבחור יהיה בטווח של הזה שלך. בטווח של המה? אוקיי. כן, אוקיי. ליד שיר. שור, שהיצור יישאר כאן. כן. שור. הוא יכול לעוף מעל שיר האמת. טוב, בסדר שיישאר כאן, הכל טוב. זה יזוז לכאן, ואז... ביק. למה לשם? למה לשם? טוב, אני צריך לעשות עוד שילד. זה קריטי. אז... שכח מהשילד. אתה רואה את זה בגלל שזה ירוק. הבנתי. אז קח את השילד ורק תוריד את הנזק הקריטי. צריך את השירות לנטרל... כאילו לנטרל קריטיקל דאמג'. אין דבר כזה. לא, אני די בטוח שיש לך באטריביוטס. ספיישל טרייטס. מה, על הדמות? טנטקל, טנטקל. אז השיר. טנטקל. אוקיי. שיר, יורם. לא סיימת. נהיה. בונוס... לא, אני לא מוצא את זה פה, האמת. ברגעים כאלה הייתי רוצה שיהיה לי רואה פייר. כן, טוב, שיר תשים על הבחור שכזה את ההקס שלה ו... go to town. target is blocked by a wall. אני אשים לך אותה פעם. תודה. אוף. הוא ישר חי? כן, just barely. רגע אחד. ערן, אני מדמיין לו שה-change shape של הקוויטל זה פשוט באקשן, הוא יכול לעשות את זה מתי שהוא רוצה כל הזמן. כן. זה לא כסף. אז למה הוא... אז הוא כל הזמן יילחם... זה לא ספל. אז הוא כל הזמן יילחם בצורה... הבנתי, אז הוא כל הזמן צריך להילחם פשוט בצורה של... חיה. אוקיי. כן, אוקיי. אנטר, נהיה לרגנר. טוב, it's my turn, let's do it. וואו, אני לומד דברים חדשים, מגניב. טוב. אז קודם כל בוא נמשיך עם ה-World of Radiance. אם לא למדת משהו חדש היום, זה היה יום מבוזבז. נכון. למדת משהו חדש היום, למדת אותו מחר. כרגיל הוא לא מסמן לי תמיד את האלה בקצוות. Constitution, save, הוא הצליח! וואו! אוקיי, אז אחד פה מת. וואו, הם ממש חייבים 18, 19 או 20 כדי לשרוד. כן. קווי נמוך. אוקיי, תור... רגע, עדיין לא סידרתי את זה, אז תוריד 8 מהנזק. 11. על זה, אוקיי.
כן, זה היה אני. עכשיו סוריאל, שמבין את היכולות שלו, פשוט מגיע לכאן, רגע, לכאן, כן, עושה shape change ל... מה זה הפעם קודמת? סטגוזאור נראה לי. כן, סטגוזאור, ומתחיל לסטגזאורוס אותם. אני יכול לוודא. יכול להשתמש בזה במשפט? אמרתי, הוא מתחיל לסטגזר אותם. משפט אחר? הוא מסטגזר להם את הצורה. מה שבא לך, אני יכול להביא את זה בכמה אפשרויות. הוא הסטגזר. רגע, השאלה זה סטגוזר? מה ההבדל בין סטגוזר לסטגוזר או לגאסי? לגאסי זה הישן יותר. זה הדבר הזה שאנשים עשו לפני 50 שנה, אבל אף אחד לא רוצה להחליף את המערכת. אחד לאחד אותו סטאט בלוק, אוקיי. כנראה פרסמו את יותר מאיזושהי סיבה. הוא פשוט מופיע גם בוולו וגם במורדקייזר. ההבדל של מורדקייזר הוא גם כתוב שהוא דינוזאור ולא רק ביסט. סטגו! תתקוף את הבריא שחר הספר. אוקיי, בסדר. נייס. סטגוייל. כן. אני לא מבין למה אנחנו לא עושים את זה כל הזמן פשוט. טוב. ואז הוא מגיע. ו... רגע. הוא נפתח לי. לא, ככה. אוקיי. אוקיי, פיצ'רס, טל. וואק. כן, הוא... ארגון נמוך של נזק, אבל זה חיסל אותו. כן, הוא לא צריך יותר מדי גבוה בשביל זה. יאללה, אברוס. אברס, אברסס אותו. נייס. בראש יש לכם, בקשר טלפתי, זה מכוון לריינר, כולכם שומעים. דוד, אני יודע מה אני יכול לעשות, אתה צריך לבקש ממני דבר, נכון? אתה צריך להגיד אם אתה רוצה. כמובן, כמובן, לא... no disrespect. טוב, אני מניח שהוא יחזור לצורה הרגילה שלו כרגע, כדי שהוא יוכל לעבור במעברים האלה. אתה רוצה שאני אעבור במעברים האלה? אני רוצה שתבוא איתי, אז כן. אני לא מצאתי כלום, אבל אולי ראייה מיוחדת תצליח. אני אחפש אם יש משהו מעניין נוסף באזור הזה. כן, תסתכל רגע במעברים האלה בבקשה, רק תגיד לי אם יש כאן משהו שהראייה הרגילה שלנו פספסה. הוא עושה סיבוב מהיר בפנים, והוא חוזר כזה... אתה רואה כזה נפנף כנף אחד כדי לנער את הסטיקינס. לא, שום דבר כאן. זה okay. רק מתחיל ותוחה ומסריח. הבנתי. קצת מאוד נוטיק, חברים. אוקיי. עכשיו, פה החלק המעניין. כבר כשאתם מתקרבים לחדר הצפוני, אתם רואים שהוא מלא בכל מיני סימנים. שיר מזהה חלק מהם בתור אנדרקומן. אבל זה בערך חצי מהם, חצי אחרים לא מזוהים. והם בעיקר חרוטים בתוך הרצפה. והוא גם חרט על כל הקירות פחות או יותר בכל מקום שהוא יכול להגיע אליו מהגובה שלו. והוא עכשיו, כשמגיעים, אתם רואים אותו יושב מול הקיר המזרחי וגם כזה חורט עם הציפורניים שלו באבן. שאלה טכנית רגע, ערן. ברמה העקרונית, השייפ צ'יינג' מביאה לו גם את החיים של החיה, נכון? כמה שאני יודע, לא רק את הפיצ'רס. AC movement mode, string dexterity and other actions. הבנתי. וחוץ מזה הכל נשאר. אוקיי, הגיוני, בסדר גמור. טוב, בואו נמשיך. בכל מקרה, סוריאל, לדעתי, כשאתה יכול להיות דינוזאור, אז תתלווה אלינו בתור דינוזאור, פשוט כי זה משאיר את כל הפיצ'רים שלך כאן, אבל זה נותן לך יותר יכולות התקפיות. הוא מנפנף לך בכנפיים שלו, כשאתה רוצה דינוזאור, תגיד, דינוזאור! אוקיי, אז... בתור דינוזאור אני לא יכולתי לחשב. הוא כן יכול. הוא כן יכול, דיברנו על זה. זה רק צורה שמשתנה, עדיין יכול לדבר ולהטיל לחשים. זה inherent ability, אז... כן. אם לחש דורש שאני אדבר, או יעשה תנועות, לא יכול.
טוב, בסדר. טוב, בכל מקרה. הוא שומר את היכולת לדבר בתור בעל חיים. כן? Retained game statistic, the ability to speak. אוקיי. אז רק דברים שדורשים שאני יכול לדבר, רק את זה אני יכול לעשות. אוקיי, אבל כל הלחשים שלו כתבו, הם דורשים רק לדבר. כתוב על כל הלחשים שלו. Requiring only verbal components. כן, בגלל זה אמרנו שהוא יכול להטיל, בגלל זה כבר אמרתי שדיברנו על זה. בסדר, מזכירים. אוקיי, אז כן, אז דינוזאור. רגע. אגב, סוריאל, תגיד, זה באמת נוטיק שם או שזה משהו שנראה כמו? שנייה, אני רוצה לעשות את זה, רגע. אני לא יודע מה אתם רואים, אז אני פתפסתי פה מה. שם שאת רואה פה נוטיק, מהזווית שלך. אוקיי, בואו ניכנס ונראה. וגם סוריאל, זה באמת נוטיק שם, או שזה משהו שנראה כמו? אוקיי, רגע, סוריאל יעלה בזמנו. דינוזאור! וואו! עברת 10 דקות בזמן שסוריאל עושים העבר שם, וואו. אגב, אני לא מצליח ל... כרגע אנחנו בגיים פאוסט. כן, ואני רוצה רגע שיהיה לו 97 מתוך 97. חוץ מזה, armor class הכל נשאר. למה? אני צריך לכוון את זה מחדש, תזכירו לי בסוף. נשים את סוריאל בצד לרגע. בסדר, פשוט נזכור שיש לנו דינוזאור שהולך איתנו. כן, סוריאל יודע שזה, האם זה נוטיק או רק יצור שנראה כמו נוטיק? הוא לא צריך להתקרב כל כך הרבה, אבל אוקיי. שמע, אתה שולט בו? אם שהיא יכולה לראות את היצור מאיפה שהיא נמצאת, הוא לא צריך להיכנס לבפנים. אתה יודע מה? אל תיגע בו אם זה לא קרב. לא לגעת בו, מה? אם זה לא קרב. אוקיי, בסדר. אז זה בא... נראה כמו נוטיק, אתם מכירים נוטיקים? כן, פגשנו, בואי ננסה לדבר עם זה שוב. כשאתם מתקרבים יותר, אתם שמים לב שמת הוא ממלמל לעצמו, קשה להבין מה הוא אומר. בוא נגיד זה ככה, מכירים את המים הזה, שאני חושב שזה היה Halt and Catch Fire או משהו כזה, הבן אדם טורף עם המרדר בורד, עם מלא מהחוטים האדומים וכזה, Not saying it's aliens, but it's aliens. מכירים את המים הזה? כן. אז ככה הוא פחות או יותר נראה, זה פשוט נראה כאילו... הקירות והרצפה מלאים בסימנים והוא מנסה ככה לחרות ועוד משהו על הקיר, נראה כאילו הוא מקשר כל מיני דברים, הוא ממלמל לעצמו דברים, באמת רואים שיש כמה דברים שהולכים בכיוון מסוים ובכיוון אחר, וכמו שאמרתי, שיר מזהה חלק מהם כאנדרקומן. חלק השני זה כנראה דיפ ספיץ' או משהו. טוב, אז שיר כולה לה... זה אנדרקומן, אבל זה סימני כסף. אוקיי. שיר מבטלת, אומרת, אברוס תראה אם אתם זה את הכסף. אבל למה, כן, אברוס יכול לבוא ולהסתכל על זה, they don't make sense. זה כמו מתכון של עוגה שמישהו שם בפנים חרדל או משהו כזה. זה מוזר. פרחי חרדל יכולים לעבוד, ושיר פשוט פונה לבחור. תגיד, בחורצ'יק, אתה רוצה עזרה? מה? היי ילד, אתה רוצה עזרה? שיר פונה לבאנדר קומן. לא יודע, אולי? כן? לא? לא יודע. אוקיי, יופי, איך לעזור לך? דבר. מה אתה צריך לעשות? מה אתה רוצה לעשות ואיך אפשר לעזור? רק כאילו אתה כותב פה דברים של קסם. הוא מסתכל על שיר ומסתכל שם על מה שהוא כותב, וזה נראה כאילו לרגע, הוא לרגע שכח מה שהוא כתב, הוא מנסה להבין את זה מחדש, והוא לא מבין כמו קוד שאתה חוזר, כשאתה כתב ואתה חוזר אליו אחרי שנה. לא יודע, הוא ככה מסתכל מסביב על מה שהוא כתב על הרצפה, והוא עובר לאיזשהו מקום אחר ומתחיל לחרות שוב סימנים אחרים. טוב, אז אם תרצה עזרה, תקרא לנו, אנחנו ממשיכים להסתובב פה. אם אתה מכיר משהו, מקום שווה ללכת אליו כאן, גם נשמח, ואם תוכל לספר לנו על עצמך ועל מה קורה כאן, גם נשמח. ורטרנד? רמגנד? מי זה ורטרנד? זה אתה? כן? לא.
לא, אולי? שיר, מה הוא אומר? שהוא ורטרנט, ושהוא לא בטוח אם הוא ורטרנט, אז... אוקיי, נראה אם כך שהוא לא כל כך בטוח בעצמו. את רוצה שאני אנסה להטיל עליו לסר רסטורי? רגע, אפשר להטיל איזה מדיסן? אפשר להטיל איזה מדיסן? אם הוא צריך לסר רסטוריישן או גרייטר רסטוריישן או משהו כזה? כן, שהוא אומר את לכם בראש, יש סיכוי שמי שהרגנו מקודם היו ילדים שהם היו המשפחה שגרים פה? הוא פולט עוד כמה מילים כזה, Shadow Dust Cold? לא, אל תעלו למעלה, לא למעלה, אבל כן, יציאה, לא, ואני גם אוסיף שאתם, המיתולוגיה הידועה לגבי נותיקס זה שהם תכלס וויזרדס דאט ונט א ביט פאקט אין דה הד ועובדו על ידי קסם לא בשליטתם. טוב, שיר, בואי נתקדם מכאן, אני בטוח שאפשר לעזור לו. אתה לא מכיר דרך לעזור לו ולנסות לדבר איתו כמו שצריך? האם אני יודע אם אפשרתי עליו לסר או גרייטר רסטוריישן או משהו כזה שיעזור לו להיות יותר ברור במוח? זה עלול לעבוד, אבל יותר סביר שאתה צריך משהו יותר חזק. הבנתי. טוב, אני אומר את זה לשיר. טוב, אני ממש מקווה שמי שערנו מקודם... שאלת מכניקה, אולי חצי מכניקה. הוא מדבר אנדר קומן, הוא פשוט לא מדבר ברור, נכון? הוא מדבר אנדר קומן, ולפעמים הוא מחליף לשפה שגם שיר לא מכירה. איזה שפה? זה משהו? אף אחד לא מכיר אותו. אוקיי. ואלו המילים ששיר מצליחה לתפוס ממילים שלו. טוב, שיר, בואי נמשיך מכאן, אני לא בטוח שיש... את רוצה שאני אתן לך טנק, שיר? כדי שתדברי איתו? אני לא חושבת שזה יפעל, אבל אני כן מפחדת שהיצורים שהרגנו מקודם הם היו ילדים שרצו רק ממתקים. ואם זה כן, אנחנו צריכים... לא יודע, הוא נראה לא איתנו. בגלל זה אנחנו ממשיכים הלאה, ורוס. אנחנו רוצים לחקור קסם באזור הזה, להבין אולי זה, או שאנחנו... אני מזכיר לך שאנחנו על זמן מוגבל, שעם החבר שלנו. אני יכול להטיל את זה ברמה אחת, אם אנחנו... תחוף לנו כרגע. אז תטיל מהר ותסתכל ונמשיך לרוץ. אני אטיל מהר ברמה אחת, דיטק. שום דבר בחדר ההוא קסום, כמו שאתה מצפה, אבל אתה... זה, אבל באמת, הרונות האלו, הסימנים האלו, באמת נראה כאילו מישהו במיוחד נעזר בשיר כדי להבין מה הדברים האלה מתאמרים, נראה כאילו מישהו לקח ספלבוק ופוצץ אותו על כל החן. אוקיי. מבחינת איך שזה כתוב. אוקיי. אבל אני לא רואה שום דבר אחר מעניין. לא, לא פה ולא פה. אוקיי, טוב. אז לא, אז רגע, איפה אתם? יורדים למטה, ורוס. בריצה. בריצה קלה. אוקיי. לחדר למעלה או לחדר למטה קודם? לחדר למטה. לחדר למטה. ו... סטאק אפ, קדימה, קדימה, קדימה. אני מזכיר לך שאמרנו זה זירו קושן אול ספיד. כן. סבבה. אתם נכנסים לפה, ומיד כבר כשאתם פותחים את הדלת, זה קר כמו מקפיא. הטמפרטורה יורדת ביותר מ-10 מעלות, יש פה חוויות, יש פה מדפים, על כמעט כל מקום אפשרי מלא ביין, שחר, כל מיני מאכלים, ירקות, פירות, ומה שנראה כמו חוויות מים. טוב, נראה שזה מזווה של מישהו, אני לא חושב שיש לו משהו. כן, זה נראה כמו החדר בהחדרה של הברוס. כן, וסוריאל הסתכל. החדר הזה קסום. או, כן, הגיוני, הוא שומר הטמפרטורה קרה. חוץ מעוד משהו אחר שאני אולי יכול לחשוב עליו. כן, חוץ מקונג'ריישן או אבוקיישן שזה בואו לשמור על קור. וסוריאל עם טרוסייט, מסתכל גם. נופ. אוקיי. טרוסייט אומר משהו? יאללה, רגנר, מהר, לדלת הבאה, בוא. דלת הבאה.
אני מחכה לכם על הדלת, קדימה, רגע, נרבר, מהר. אני בא. לך, תמיד פעם תתה במקום לרוץ, הרבה יש לך קצרות. סוריאל מכה בדלת שאתם הולכים. לפחות תסגרו את הקרר אחר כך. בסדר. זה לא, כן, אתה צודק. פה יש שולחנות וגם מדפים, תנור, אתם רואים שבאמת גם על חלק מהשולחנות האלה יש שריטות, הן שולחנות מעץ, וסכום, כלי עבודה, והם זזים. מטאטא אחד כזה לאט לאט מנקה את הרצפה, ואז כזה מחבטות עם כזה כלי מערבבים, מקפיצים אוכל וכו'. ראינו משהו דומה לזה באחוזה של מרדוק. זה ספרים כאן? זה מדפים. לא, זה מדפים של בישול. משהו קסום חוץ מהדברים זזזים. כשאברוס כזה פותח את הודעה שלו, אתה רואה שיש פה ארבעה ישויות. אחד מטטת הרצפה, אחד מקפיצה ירקות, אחד חותכת ירקות, אחד מטפלת בתנור. את רוסאית של סוריאל אומרת לנו מים? אני שים סרבט. מה שהיא אמרה. זה אברוס יכול לומר את זה ברגע. שחר, עד עכשיו התקדמנו כמו יחידה צבאית, פותחים דלת, שיר ואברוס נפתחס מכיוון אחר. עד עכשיו? ואז פתח הדלת לבד. נכון. זה, אם קודם היה מקרר ועכשיו המטבח, וקודם אחרי זה המטבח, אז זה נראה כמו חדר האוכל, יש פה שולחן ארוך, מספיק למה שנראה כמו לפחות 12 איש, 10 כיסאות כרגע נמצאים פה, אבל על השולחן, על הכיסאות ועל הרצפה מסביב יש פשוט ערימות של אבנים ואדמה. בעיקר מה שנראה כמו אבן שיש או אבן מלוטשת אחרת בשברים. כל הדבר הזה זה אבנים? כן. זה נראה כאילו יש חור בתקרה? יש חור בתקרה. אוקיי, בוא נסתכל. תקרה 20 מעליכם. ועל הקיר המערבי יש שטיח קיר שמתאר מה שנראה כמו חתונה של אצילים. בתוך חדר עצום. עד כאן הכל בסדר, אבל זה נראה כאילו מכל קיר, תקרה, שולחן, רצפה שם, יש כאילו טנטקלס סגולים ושחורים וירוקים יוצאים מכל מיני מקומות. אוקיי, את רוסה היית אומר לנו משהו? האם זה אומר לנו שאנחנו נמצאים עכשיו בתוך בהולדר לר? האם זה נראה כמו בהולדר קורפשן? זה לא בהולדר קורפשן. ואני רוצה ש... כי רגע איך זה עובד... זה פשוט עובד. אוקיי, אז זה פשוט עובד. אנחנו לא עוד הווארד. אני רוצה מעולה. שרגנר ושיר יגלגלו דספשן. מי? רגנר ושיר דספשן. למה דספשן? כי סוף סוף אני רוצה לגלגל דספשן, כי יש לי פלוס 10 בזה. אני לא יודע למה אני צריך לגלגל דספשן, לא אמרתי כלום, אבל אוקיי. שיר ורגל אנחנו רוצים דלתות כמו יחידה צבאית, נכנסים, מנקים חדרים, מסתכלים ימין, שמאל, קליר, קליר, קליר. מוב, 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 מוב. חבר'ה, יש לי עוד כמה דברים היום. אני יודע שאוכל לגמור בכמה דקות הקרובות, אני אשמח. אין בעיה, אתם רוצים את החדר האחרון במסדרון או שלא? בוא נסיים את החדר הזה, את החדר האחרון ונצא. האם אחרי החדר הזה יש עוד חדר אחד במסדרון הזה, בתכלס בחלק הזה של הבניין, האם אתם רוצים עוד משהו בחדר הזה? בחדר הזה? דיטק מג'יק וחקירה, נסתכל משהו מעניין. אתה רואה שאכן יש בקע בתקרה, די חוצה אותה לשניים, משהו חרך שם או פגע שם וחלק מהתקרה התפרקה כלפי מטה. אני רוצה לראות את הבולט של הקרוסבו שלה שיש עליו לייט לתוך החור בתקרה, לראות כמה זה ממשיך למעלה. לא הרבה, אבל זה נראה כאילו, זה באמת נראה כאילו יש, כאילו יש סוג של, כמו ונץ, זה פשוט יש חור ואז זה ממשיך לעוד שני כיוונים. את רוסה, את אומר משהו? זה חור בתקרה.
לא, על כל החדר. על השאר, אמרת יש גם כל מיני דברים של טנטקלס. הטנטקלס בתמונות או בחדר? בתמונות. אה, אוקיי. הבנתי, ואין משהו מאחורי השטיחים שברור? לחדר הבא. יאללה, חדר הבא. גו, גו, שיר. יאללה, מוכן, 3, 2, 1, אני ימינה, אתה שמאלה. יש פה פסל שנראה כאילו גם עשוי משיש, הוא ממלא, הוא באמצע החדר, החדר הזה נראה ריק, חוץ מזה. אתם מזהים את הדמות? זה נראה כמו, יחסי למה שראיתם, גרסה מוקטנת של תורם. או, תורם, תורם. כן. T-O-R-M. האל? תורם. תורם. כן, זה מה... האל שפגשנו לפני רגע. אתמול. כן, זה שיירת אתמול. וכל אחד מכם יכול ברגע לדעת שאם תורם היה רואה את הפסל הזה, הוא היה מאוד מתאכזב. בסדר, בואו ניכנס, תעשו סיבוב מהיר, שיר תגיד לפסל. בסדר, מה אני... מי סגר את הדלת? אף אחד. אף אחד. למה השיר פתאום לא רואה? מה? לא יודע. בג בתאורה שלך? אני לא יודע. אוקיי. לא, כי אני התקרבתי לפסל, ופתאום שיר לא רואה מאחוריה. כן, אני רואה זה, זה מוזר, זה נראה לי איזשהו חלק ספציפי שם, אני לא יודע להגיד לך למה. טוב, ושיר אומרת לפסל שאתה... כן, כן, זה חלק קל. Shouldn't be happening. כן, ושיר אומרת לפסל, היי תום, תודה על הכל, אני מצטערת שעשו לך פסל כל כך כזה, אם נוכל לשפר אותו, נשפר בעתיד. הוא נראה לפחות פסל טוב, כאילו, שעשוי טוב, או... לא, הוא נראה מאוד גס. זה כל העניין. זה מה שאומר... זהו, זה פחות יותר, אם לא הייתם רואים אותו קודם, הייתם כנראה צריכים לנחש, אבל בגלל שראיתם אותו קודם, אתם יכולים להבין שזה אמור לדמות את תורם, אבל לא עשוי הכי טוב. לא. עזבו, זה... חבל. משהו, אולי... משהו בחדר אני חוקר ולא משהו? לא. סודי? לא. אוקיי, אני אקח את כולכם ואני אעביר אתכם חזרה להיכל הראשי, ובזאת אני חושב שאנחנו יכולים לסיים את המפגש הפעם. אוקיי, תודה. טוב, הלחשים של שיר מחזיקים עד 10 ו-10, אז אני אכתוב פה בצ'אט. ורן, אתה צריך לזכור כמה זמן עוד יש לי עם הסלסטיה. אמור להיות לי עוד הרבה זמן, כי לא עשינו כמעט כלום. רצנו מדלת בדלת. זה יחזיק עד 10 ו-20. 10... הסלסטיה? 10, 10, 12, armor and x, אם אני זוכר, אם ספרתי את זה. עד 10 ו-20, מה שעכשיו? איך עד 10 ו-20? טוב. כן, תלתם את זה ב-9 ומשהו. ואני חושב שזה ה-9 ו-17, אבל נגיע ל-10. כן, אבל הזמן שלנו זה לא זמן של משחק. לא, אני מסתכל על הזמן משחק. אבל יש הזמן של השעון של המשחק, אז רגע, אני איתן את שלי אחרי... אחרי... כן, זה רק קצת אחרי. אז אני אשים את שלי 10-20. אוקיי. כאילו, אני הסתכלתי על הזמן ששמת בתחילת הקרב, לא על הזמן ששמת בסוף הקרב שהקפצת איזה ב-10 דקות. לא הקפצתי ב-10 דקות. כן, מתחילת הקרב בסוף הקרב הקפצת פתאום 10 דקות. אז אני מתנצל על כך. אנחנו סולחים לך עם כך. איפה רואים את השעון של המשחק, את הזמן של המשחק? בלוח שנה. זה נמצא בלוח שנה, הוא אמור להיות שם תמיד, אם לא, אז תחת הנוטס יש לך פשוט בגדול, סימפל קלנדר. איפה הלוח שנה? בצד שמאל יש לך את הג'רנל נוט, את האייקון שהוא בצבע צהוב, מתחת לדרואינג טולס, מעל הקרוסלה. ושם הרביעי בצד שמאל, הרביעי בתוכו. אני לא הצלחתי לעקוב אחרי הדבר הזה. נכון, יש לך טוקן קונטרול, ומתחתיו... חבר'ה, ערן, זה היה ממש משקף, תודה רבה. אני נהניתי, להתראות, אלון, להתראות לכולם, לילה טוב, ביי ביי. ביי.